ערב טוב לכולם. הנושא שעליו נדבר היום, כותרתו היא אמת ושקר, ובאופן פרובוקטיבי קראתי לזה מתי מותר ומצווה לשקר. מתי צריך לשקר? עכשיו זה נשמע מעניין ואני רוצה להראות לכם פה דבר מאוד מרתק. שקר לבן מה שסתם? נראה, כבר ניגע בזה. אני רוצה להתחיל מפרשיות השבוע שאנחנו קוראים עכשיו ולהציב שאלה או בעיה ודרכה נוכל להיכנס לנושא. בשבת הקרובה, אנחנו היום ביום רביעי, בשבת הקרובה נקראת פרשת ויצא, ויצא יעקב מבאר שבע, כאשר הוא בורח מפני עשיו שרוצה להרוג אותו. אבל כדי להבין את המערכת, אנחנו נצטרך בעצם את הדברים שאנחנו רוצים לדבר עליהם היום, נצטרך לזכור אירועים שמתוארים בשלושת הפרשיות הבאות, פרשת תולדות, פרשת ויצא ובפרשת וישלח. אני אתאר את עקרונות הדברים, לפני זה רק אזכיר פסוק שאני מניח שרבים שמעו עליו, אנחנו אומרים אותו בתפילה. הפסוק הזה מצוטט מהתנ"ך, מספר מיכה. בספר מיכה בפרק ז' פסוק כך, כתוב כך: תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם אשר נשבעת לאבותינו מימי קדם. תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם. במחשבה היהודית אברהם הוא עמוד החסד. אולי קצת נרחיב על זה את הדיבור. אברהם אבינו בעצם לכאורה הייחודיות שלו היא בזה שהוא גילה ופרסם בעולם את אחדות השם. זה הכוח שעומד מאחורי כל הכוחות, והוא הכוח שברא את העולם ומנהל את העולם ואין עוד מלבדו. מצד שני, זה לא כל כך מצד שני, אני רוצה להראות שזה בדיוק נובע מזה, זה טעון הסבר. אברהם אבינו מיוחסת לו מידת החסד. החסד שייך לאברהם. אז בואו נגדיר טיפה מה זה חסד. חסד בהגדרה זה נתינה של דבר שאתה לא מחויב בו. וזה ההבדל בין חסד לבין צדקה. השורש של מידת צדקה זה צדק. צדק זה לעשות צדק עם מי שצריך לעשות אותו. כלומר, זה דבר צודק, אתה מחויב בדבר. חסד זה נתינה למישהו שאתה לא מחויב לו, או גם אם אתה נותן למישהו שאתה כן חייב לו, אתה נותן לו מעבר למה שאתה מחויב לתת לו. זאת אומרת, חסד זה תמיד אקסטרה נתינה. נתינה מעבר למה שאתה מחויב בו, זאת ההגדרה. אברהם אבינו הוא עמוד החסד, הוא השורש של עניין החסד בעולם, ובפשטות, האופן שפה זה בא לידי ביטוי בחייו של אברהם, זה האוהל המפורסם בין ארבעת הפתחים, נכון? שהוא מחפש אורחים, וכשהם מגיעים הוא רץ לקראתם, ומפציר בהם שיבואו אליו, תעשו לי טובה, כלומר, הוא המארח, מבקש מהם, תעשו איתי, תבואו אליי, הוא מבקש מהם, סורו נא, נא זה לשון בקשה, סורו נא, בואו אליי. והוא נותן להם כיד המלך, ולמרות שהוא אדם עשיר, ויש לו הרבה משרתים, הוא בעצמו ואל הבקר רץ אברהם, כמו שכתוב בפרשת וירא, והוא עומד עליהם, הוא המשרת, הוא המלצר שלהם, למרות שיש לו בהחלט הרבה אנשים שיכולים לעשות את זה, אבל הוא עושה את זה מעצמו. עכשיו, שני הדברים האלה על פניו באופן שטחי נראים שתי תכונות שבמקרה נמצאות אצל אדם אחד, וזה לא נכון. זה היינו אך, אני אזכיר פה זה בקצרה נקודה מאוד עמוקה. כשאברהם גילה במהלך מחשבתי של התבוננות, של שמיעת התיאוריות שרווחו בימיו על מהות המציאות, על מהות הבריאה, והוא הגיע למסקנה מאוד אמיצה שכולם טועים. כולם טועים, כל המחשבות והתפיסות והפילוסופיות שגויות, הן לוקות בחסר. התפיסות היו שיש ריבוי של כוחות לא פיזיים שהן בעצם מנהלות את המערכות הפיזיות. זו הייתה התפיסה, זה נקרא אלילות או הריבוי של כוחות כאלה. ואברהם הגיע למסקנה שלא ייתכן הדבר, חייב להיות כוח אחד שהוא הכוח הסיגניפיקנטי, המשמעותי, שעומד מאחורי הכל, וכל הכוחות שישנם הם כוחות שמקבלים את כוחם ממנו. עכשיו, זה היה מהלך מחשבתי שלם, שזה לא הזמן עכשיו לתאר כיצד הוא הגיע אליו, אבל אחרי שהוא הגיע אליו, אז הדבר היה ברור לו, הוא עמד מול כל העולם, וכתוב, לכן נקרא שמו אברהם העברי, שהוא עומד מעבר אחד, וכל העולם כולו עומד מעבר אחר, והוא בעצם עשה את המהפכה
המשמעותית ביותר שאי פעם אדם בודד עשה לאורך ההיסטוריה. הוא ניתץ את האלילים ופרסם את המונותאיזם, את אחדות השם. הם לא עשו את העבודה. היו צדיקים לפני אברהם, זה נכון. גם נוח, גם שם ועבר, גם מתושלח וגם חנוך היו. והאבות למדו גם תורה בבית מדרשם של שם ועבר. אבל אברהם התייחד בזה שקודם כל הוא לא למד, הוא לא הגיע למסקנות שהוא הגיע דרך לימוד אצל אלה שקדמו לו, שהיו צדיקים, אלא הוא הגיע לבד מדעתו למסקנה הזאת, הוא יותר מאוחר הלך ללמוד בבית מדרשם של שם ועבר. עכשיו, מה היה ההבדל בינו לבין כל הצדיקים שהיו לפניו, ובין כל אלה שבאמת הבודדים שכן ידעו את האמת? הרי על נוח כתוב, נוח קדם לו בעשרה דורות וכתוב על נוח, אז התורה מגדירה אותו, איש צדיק תמים, את האלוהים מתהלך נוח. למה בכל זאת, במה שונה אברהם? אברהם שונה בזה שהוא לא גילה תגלית ושמר אותה לעצמו, אלא הוא הלך ופרסם אותה בכל העולם. בכל מקום שהוא הלך, ויקרא שם בשם השם אל עולם. אלה שהיו צדיקים לפניו, הם בסדר, הגיעו למדרגות הרוחניות, התובנות שלהם, אבל הם ישבו במקומם. מי שירצה לבוא אליהם, אז הם ידברו איתו, אבל הם לא הלכו, הם לא עשו outreach. הם לא יצאו החוצה, ואברהם כן עשה את זה. עכשיו, העניין הוא שהשאלה הבאה מתבקשת מבחינה פילוסופית אחרי המסקנה שיש כוח שברא את העולם, כוח אחד, שהוא הכוח המשמעותי. השאלה הבאה מתבקשת זה למה הוא עשה את זה? למה אלוקים ברא את העולם? והתשובה, כמו שאולי אתם שמעתם, תשובה שמתבארת בעריכות בספרי קבלה, שעניינה היה הרצון של הטוב להיטיב. רצה הבורא לברוא נבראים כדי לחלק ולחלק מהם איתם את טובו. הוא רצה להיטיב להם. מה זה אומר? זה חלקים שלמים בתורת הקבלה, של איך הכוונה הזאת בבריאה באה לידי ביטוי. אבל ההטבה שהאלוקים רוצה להיטיב לנבראיו מגיעה ממידה שנקראת מידת החסד. כי זוכרים את ההגדרה, מידת החסד זה נתינה שאתה לא מחויב בה. ולכן, כשאברהם גילה את שלושת הדברים האלה, זה שלושה דברים. קודם כל שיש בורא שברא את העולם. דבר שני, שהוא ברא את העולם כדי להיטיב. דבר שלישי, שהאדם נברא בצלם אלוקים. ומה זה אומר? שהאדם צריך להיות דומה לאלוקים. וממילא, אם האלוקים הוא הנותן האולטימטיבי, לא מרמת מחויבות, אלא מרמת רצון וולונטרי להיטיב, הצורה הנכונה של צורת אדם צריכה להיות כזו שהיא גם כן מטיבה לכולם. ולכן אברהם הוא מידת החסד. וזו המשמעות של מה שכתוב שם בפסוק במיכה, תיתן אמת ליעקב חסד לאברהם. אברהם הוא עמוד החסד. יצחק הוא עמוד הדין, גבורה, לא ניכנס עכשיו ללמה זה, למרות שזה מאוד מעניין בפני עצמו, אבל כי אני רוצה להגיע ליעקב. יעקב הוא מידת האמת. אמת. תיתן אמת ליעקב. יעקב הוא איש אמת. כך מבואר במדרשים, כך מבואר בקבלה, זה מסביר הרבה מאוד דברים שמופיעים, אבל כשאנחנו הולכים לקרוא את הפסוקים שמתארים את חייו של יעקב, אז בפשטות אנחנו יכולים לראות בדיוק את הדבר ההפוך. אני פשוט רוצה לומר לכם שפעמים רבות, לא פעם ולא פעמיים, יצא לי לתת שיעורים על פרשיות השבוע האלה, וניגשו אליי מורות בדרך כלל, ודתיות ולא דתיות, שמלמדות תנ"ך. והם אמרו לי, תשמע, אולי אתה יכול לעזור לנו, יש לנו בעיה ללמד על דמותו המוסרית של יעקב. מכיוון שיעקב, כפי שהדברים נראים או יכולים להיראות מקריאה שטחית של הפסוקים, היה אינטריגיונר לא קטן, היה רמאי. וקודם כל, איך אפשר בכלל להציג אותו כדמות הירואית או כדמות מופת, כאבי האומה היהודית, כאשר מה שהוא עשה על פניו נראה מאוד לא טוב. עכשיו, הואיל ולא כולם פה זוכרים את כל הפרטים, אני אקרא את הפרטים המאוד בעייתיים האלה בפרשיות השונות, ועל פניו תוכלו לראות שיעקב היה הדבר הכי הפוך מאיש אמת, בפשטות. ואת זה אני רוצה לתקן היום. ולעזור לכל המורות עם המבוכה להבין את נקודות העומק בעניין, ותראו שזה לא אפולוגטי בכלל. זה לא איזה ניסיון לייפות את יעקב, כי זה לא, כי צריך
אני יודע לחבס את העיוותים. תראו שזה לא אפולוגטי, אלא זה אמיתי ממש, אבל קודם כל בואו נראה את הבעיה. אז כמו, קודם כל, יעקב הוא מידת האמת. תיתן אמת ליעקב, אבל בואו נקרא את הפסוקים ונראה שעל פניו זה נראה ממש לא ככה, או אפילו הפוך. רגע אחד, המילה ייתן ליעקב, יכולה להיות כברכה? המילה מה? ייתן אמת ליעקב. תיתן, כתוב שם תיתן אמת. זאת אומרת שכאילו חסר לו אמת וצריך לתת לו את זה. כן, זו לא תמתה. מה הזכות הזאת? זאת לא, זה לא העניין. לפסוקים האלה, לפסוק הזה יש רמות שונות של הבנה. יעקב הוא מידת האמת. יעקב במילים אחרות זאת האמת האולטימטיבית. עכשיו, על פניו כשאתה קורא את סיפור חייו, אני אקרא נקודות מפתח כאן ותראו שזה נראה ממש הפוך מזה, והשאלה איך זה מסתדר. אז בפרשת תולדות, שזו הפרשה שקראנו בשבוע שעבר, מתואר שנולדו תאומים, יעקב ועשיו. בואו נראה פסוקי המפתח. ההיריון שממנו נולדו התאומים האלה, כך כתוב שם בתחילת פרשת תולדות, רבקה נכנסת להיריון אחרי תקופה ארוכה שהיא לא יכלה להביא ילדים לעולם, היא הייתה עקרה. מקץ 20 שנה היא נכנסת להיריון, וכך כתוב בתורה על ההיריון הזה. והתרוצצו הבנים בקרבה, ותאמר אם כן, למה זה אנוכי ותלך לדרוש את השם? ויאמר השם לה, שני גויים בבטנך ושני לאומים ממאיך ייפרדו, ולאום מלאום יאמץ ורב יעבוד צעיר. בקצרה, ככה, על קצה המזלג, מי שרוצה יותר רחבה, אז כדאי לשמוע את ההרצאות שניתנו בשבוע שעבר, שנמצאות על האינטרנט, על פרשת תולדות, הדברים יתבהרו יותר. אבל ככה, על קצה המזלג. מה שמתואר כאן זה שיש פה התרוצצות, יש פה קונפליקט. בין שני עוברים, במהלך 9 חודשי ההיריון, והתרוצצו הבנים בקרבה. והיא מבינה שלא מדובר פה באיזה בעיה של סיבוך הריון, או איזה בעיה טכנית, בריאותית. ולכן היא הולכת לבקש לדבר הזה פשר רוחני, ותלך לדרוש את השם. הקדוש ברוך הוא אומר לה, נכון, מה שאת מרגישה עכשיו זה לא דבר סתמי בכלל. שני גויים בבטנך, או שני, יש לך שני עוברים, העוברים האלה ייוולדו, ויהיו שני אנשים, כאשר בעצם לטווח יותר ארוך הם יהיו אבות לשתי אומות. זה המשמעות של שני גויים בבטנך, שני לאומים, שתי אומות יצאו משני הילדים האלה. ומה שעכשיו מתרחש במהלך ההיריון זה רק ההקדמה. זה רק הפרומו למה שהולך להיות בהיסטוריה. כי כמו שהם עכשיו מתגוששים ביניהם, שתי האומות שיצאו מהם יהיו במצב של מאמץ או מאבק מתמיד ביניהם, ולאום מלאום יאמץ. ואז הוא מגלה לה עוד דבר, שבסוף מה שיקרה, תהיה הכרעה, אבל היא תהיה בסוף, בסוף מה שיקרה זה שהבכיר יותר, הרב, יהיה כפוף לצעיר ממנו. ולאום מלאום יאמץ ורב יעבוד צעיר. מה זה מלאום? לאום זה אומה. ולאום מלאום, שתי אומות. אומה אחת תתאמץ ותהיה מעבר או מעל האומה האחרת. עכשיו, אחת מן האומות האלה כמובן זה אנחנו, זה עם ישראל, שהם בני יעקב. וקיימת אומה מבני עשיו. האומה מבני עשיו זה אדום, על כן קרא שמו אדום, ויש את אדום, שזה רומא, ואם תרצו, זה הוותיקן, זה הנצרות. שהרומאים הקימו אותו שם, ויש התגוששות שנאמרת כאן כבר עוד בהיריון, שתהיה מאבק מרתק מבחינה פילוסופית, ולא רק, יהיו גם השלכות טכניות, בשאלה מה האמת, או מי הוא הבכיר, מהו הדבר הבכיר. אז זה בא לידי ביטוי בהרבה מאוד דברים, בין היתר במאבק התיאולוגי שקיים בין היהדות לבין הנצרות, בשאלה מהי הדת הנכונה. אוקיי. וימלאו ימי הללדת והנה תומים בבטנה, ויצא הראשון אדמוני כולו כעדרת שיער, ויקראו את שמו עשיו. עשיו נולד ראשון. יעקב נולד אחריו, וכתוב שקרה שם דבר מאוד מיוחד בהיריון, בלידה. ויצא הראשון אדמוני כולו כעדרת שיער, ויקראו את שמו עשיו, ואחרי כן יצא אחיו, וידו אוחזת בעקב עשיו. זה קצת משונה ש... אתה רואה כאילו שאותו מאבק שהתחיל בבטן לא נגמר, אלא גם ברגע היציאה, שזה רגע קריטי, כי מי שיוצא ראשון הוא הבכור. בכור זה לא סתם במקרה שבעברית מודרנית המילה בכיר מגיעה מאותו שורש של אותיות בית חפרש. ולכן הבכור לא משפט הבכורה, כלומר החשיבות. והנה, פרץ ויצא, תודה. פרץ ויצא הראשון, עשיו, אבל התורה מתארת שיעקב יוצא אחריו, והוא אוחז אותו בעקבו כאילו שהוא מנסה לשנות את זה. למשוך אותו בחזרה פנימה ולצאת במקומו ראשון, אבל זה לא הולך לו.
כלומר, גם פה מתואר שאפילו ברגע הלידה היה פה מאבק בשאלה מי הבכור, ופה עשיו ניצח. הוא הבכור. ואז בפסוקים הבאים, התורה מתארת בפרשה הקודמת, את הסיפור של הנזיד. זוכרים את הסיפור של נזיד העדשים? ויגדלו הנערים, ויהי עשיו איש יודע ציד, איש שדה ויעקב איש תם יושב אוהלים, ואז מה שקרה זה שיום אחד, או וואו. אני מנסה לעשות קיצורי דרך, ואף פעם זה לא הולך לי. אני לא יכול. יש פה פרטים שאני חשבתי אולי שאפשר לדלג עליהם, אבל הואיל ואני רוצה... כשאני חושב עכשיו מה אני רוצה, לאן אני רוצה להגיע בסוף, אני חייב להזכיר את הפרט הזה. טוב, אז... אוקיי. ויגדלו הנערים. ויהי עשיו איש יודע ציד, איש שדה ויעקב איש תם יושב אוהלים. מה שמתואר כאן זה שלמרות שמדובר בתאומים, כשהם גדלים, הם מגלים תכונות אופי שונות, הפוכות אפילו. אחד הוא איש יודע ציד, איש שדה, אדם שכוחו בידיו. והשני הוא טיפוס יותר עיוני, אינטלקטואל, יושב אוהלי, מתבונן במשמעויות של הדברים. הפסוק הבא הוא פסוק מאוד בעייתי להבנה, ועליו חשבתי לדלג, אבל עכשיו אני חושב שזה לא ראוי לדלג עליו, כי הוא בהמשך נידרש אליו. הפסוק הבא הוא פסוק מאוד בעייתי. ויאהב יצחק את עשיו כי ציד בפיו, ורבקה אוהבת את יעקב. כך כתוב. ועל פניו זה נראה מאוד לא טוב. קודם כל, מה זאת אומרת שלהורים יש ילד פייבוריטי? וכאן הבעיה בשם. גם לו, ליצחק יש ילד פייבוריטי, וגם לרבקה יש ילד פייבוריטי. אבל הבעיה קצת יותר חמורה, זה הנימוק. קודם כל זה לא תקין מבחינה הורית. זה לא פייר כלפי הילדים, וזה בכלל, זאת אומרת שיש לך ילד מועדף. אבל הסיבה שהתורה נותנת ללמה יצחק אוהבת עשיו נראית מאוד מאוד לא טוב. למדנו שעשיו הוא צייד, נכון? אם הוא צייד, אז הוא כל יום יכול להביא איזה טלה או צבי שהוא צד, נכון? אז אתם יודעים למה יצחק אוהב אותו? כי יצחק מאוד חשוב אוכל טוב. הוא גסטרונום כידוע. והואיל ויש לו בן אחד שתמיד מספק לו בשר טרי כל יום כי הוא צייד, לכן הוא אוהב אותו. זה נשמע מאוד לא טוב. אז קודם כל, בן מועדף או ילד מועדף, זה כשלעצמו לא בסדר. אבל הנימוק נראה מאוד לא מתאים לאיזה דמות עוד של יצחק. ונזכור, יצחק הקריב את עצמו, והלכו שניהם יחדיו בעקידה. הוא היה אדם בעל מדרגה רוחנית, הוא לא היה גסטרונום חלילה, אפילו אדם פשוט. אם זה כל מה שיש לו להתהדר שהוא... גסטרונום, זה לא קומפלימנט. זללן. אוקיי. טוב, אז מה שצריך פה להבין, זה שהתורה זה לא ספר שכשקוראים את זה, חושבים, או, אני מבין עברית, קראתי, הבנתי, ירדתי לעומק הדבר. תראו רגע מה רש"י אומר כאן. ויאהב יצחק את עשיו כי ציד בפיו. קודם כל יש על אתכם. איך זה נראה? מה זאת אומרת כי ציד בפיו? חוזר עוד פעם על המילים בפסוק. ויאהב יצחק את עשיו כי ציד בפיו. בפיו של מי? בפיו של מי? של יצחק. כי הוא שם ציד בפיו של יצחק. ככה זה נראה בפשוטו של מקרא, נכון? תראו מה רש"י אומר. איש יודע ציד. סליחה, נתחיל מהפסוק הזה. כי ציד בפיו כתרגומו. רש"י אומר, כמו שאונקלוס מתרגם את זה, בפיו של יצחק. ואז רש"י מביא את המדרש. יש פשט, רמז, דרש וסוד. כן? אז ברובד הדרש, ולפי מדרשו, כי ציד בפיו, בפיו של עשיו, שהיה צד אותו בדבריו ומרמהו. כי ציד בפיו שהוא היה צד. מה עושה צייד? הוא עורב לקורבן שלו. ושם לו פתיונות כדי שהוא ייכנס למלכודת, נכון? כי ציד בפיו אומר המדרש, ועל פניו עוד פעם, זה נראה מאוד אפולוגטי, ובטח הוצאת הדברים מפשוטם, ורק כדי לעשות, להוציא את יצחק טוב. אבל מה, איך זה נראה? כאילו, שמה? שעשיו רימה את יצחק, צד אותו בפיו, ולכן הוא אהב אותו. הוא פיתה אותו, הוא אמר לו דברים כמו צייד, ששם פיתיון בפני הקורבן שהוא רוצה ללכוד. ובאמת,
על הפסוק הקודם שמתאר את האופי של שני הילדים האלה, ויגדלו הנערים, ויהי עשיו איש יודע ציד, איש שדה. אומר רש"י, יודע ציד לצוד ולרמות את אביו בפיו, ושואלו, אבא, האח מעשרים את המלח, והאח מעשרים את התבן, כסבור אביו שהוא מדקדק במצוות. הוא שאל אותו כל מיני שאלות על חומרות, כל מיני דברים שהם לא פשוט בכלל, אבל הוא רוצה להחמיר. במילים אחרות, הוא יצר אצל אבא שלו אימג' תדמית של מישהו שהוא לא הוא, וזה נקרא שהוא צד אותו בפיו. אז קודם כל, זה כבר נראה יותר טוב. זה כבר נראה יותר טוב. כלומר, יצחק הולך, שימו לב, הולך שולל על ידי הרמאות של עשיו, ולכן הוא אהב אותו. ולכן הוא אהב אותו. עדיין זה לא מסביר את העניין של הבן הפייבוריטי, של הבן המועדף, לא אצל יצחק ולא אצל רבקה, זה יתברר עוד מעט. טוב, אם אנחנו ממשיכים הלאה, יש את הסיפור של הנזיד, ולמי שלא זוכר, אני אקרא את הפסוקים. וירזד יעקב נזיד, ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף. ויאמר עשיו אל יעקב, אל ייתני נא מן האדום האדום הזה, כי עייף אנוכי, על כן קרא שמו אדום. אז מה שקורה שם שוב, על פניו זה נראה גם כן. כשקוראים את זה, זה נראה בצורה מסוימת, כשמבינים את הדברים בפנימיות של הדברים, זה נראה הפוך לחלוטין. בפשטות מה קורה? מגיע עשיו עייף אחרי יום של ציד בשדה, הוא רואה את יעקב במטבח, מכין לעצמו נזיד עדשים אדום וחם וטעים, והוא מבקש ממנו. אפשר... לטעום. שימו לב שהוא לא מבקש ממנו. Can you share with me your food? תחלק איתי את ארוחת הערב שהכנת לך. אבל מה הוא אומר? הל איתנינה, מן האדום האדום הזה, הל עתה זה האכלה מסיבית. כמו, אני כל כך רעב, כל מה שאני יכול זה רק לפתוח את הפה, שפוך. להלעית אותו, הל איתנינה. הוא אפילו לא אומר מה זה, האדום האדום הזה, ולכן קראו את שמו אדום. יעקב אומר, וואו, זאת הזדמנות לעשות דיל. כנראה שמפה החוש היהודי לעשות דילים. ויאמר יעקב, מכרה כיום את בכורתך לי, זוכר שיש לנו ויכוח ארוך. הוא התחיל עוד לפני שנולדנו בכלל, בשאלה מי הבכור, מי הבכיר. אז בוא, אתה עכשיו רוצה, אתה יצאת ראשון, אתה הבכור הביולוגי, בוא, אני רוצה להציע לך עסקה. אתה מאוד חשוב לך, נזיד העדשים האדום הזה. בוא נעשה עסקה, אני אתן לך את כל הארוחה שלי, לא אחלק אותה איתך, קח את הכל, תן לי בתמורה את זכויות הבכורה. אז שוב, איך זה נראה? שהוא סניקי פה, והוא מנצל פה חולשה, והוא מנסה לעשות דיל. מה, אתה לא יכול סתם לתת לו? אח שלך, תן לו, מה אתה צריך לעשות פה דילים? אבל היה לך חשוב לעשות את זה, וזה מה שהוא אמר לו. תשמע, אם זה חשוב, אני הכנתי את זה בשבילי, כך אומר יעקב. אתה רוצה? אין בעיה, בוא, אני מוכן לעשות איתך עסקה. תמכור לי את זכויות הבכורה. שימו לב מה עשיו משיב לו על זה. ויאמר יעקב, מכרה כיום את בכורתך לי. ויאמר עשיו, הנה אנוכי הולך למות, ולמה זה לי בכורה? טוב, עכשיו שהדברים האלה כשלעצמם לא מובנים. אם תיתנו לי קרדיט, אני אסביר הכל, כמו שאתם יודעים. אני אף פעם לא מתחמק. תנו לי קרדיט, אני אסביר את הכל. ואז השאלה תתייתר. יעקב, אומר לו, אתה מוכן למכור את הבכורה? בפשטות מה הוא היה צריך להשיב לו? כן או לא? אבל הוא לא אומר לו כן או לא. הוא עונה לו במין תשובה לא מובנת. הוא אומר לו ככה, הנה אנוכי הולך למות ולמה זה לי בכורה? טוב, אז זה כן או לא? וחוץ מזה, who cares? את מי זה מעניין שאתה הולך למות? ולמה בכלל אתה הולך למות? למה? אז בפשטות שוב, בפשט, זה נראה, אני צייד, אני כל יום יוצא ונלחם עם חיות טרף וחיות רעות. מי יודע אם אני אחזור בכלל מן השדה מחר? כל מה שאתה רוצה זה בכורה, ביג דיל, מה אני צריך בכורה? אני, החיים שלי בסדר, אני לא יודע אם אני חוזר בכלל מחר. אז למה לי בכורה? שוב, אחרי הכל, אז מה זה אומר? כן או לא? בפשטות זה כן. כי אם הוא אומר לו, אתה מוכן למכור לי את הבכורה, והוא אומר לו, מי צריך בכורה? אז במילים אחרות זה כן, אבל למה לא תגיד כן? יעקב יודע אם יש לו עסק. והוא לא מוכן לתשובות סתמיות שאחרי זה אפשר יהיה להגיד, לא התכוונתי, אומר לו יעקב, ויאמר יעקב, היא שבעה לי כיום. בוא נעשה את זה מסודר, אני רוצה ממך התחייבות, שבועה.
וישבע לו, וימכור את בכורתו ליעקב. זו הייתה שם מכירה, והתורה מדגישה את זה. שהוא היה מוכן לעסקה, הוא נשבע, כלומר הוא התחייב על זה, והייתה פה מכירה, כדת וכדין. מה קרה במכירה הזאת? ויעקב נתן לעשיו לחם ונזיד עדשים, ויוכל וישת, כלומר, העסקה הוא שלמה, הוא נתן לו את זכויות הבכורה, הוא נתן לו בתמורה את אותו לחם ונזיד עדשים, ויוכל וישת, ויקום וילך, יש פה עוד תוספת, וייבז עשיו את הבכורה. מה זה וייבז? בז. כן, מה זה אומר? זה אומר שהוא ניסה לנחם את עצמו, שהוא עשה עסקה טובה למרות הכל. עכשיו, למעשה, הוא עשה פה עסקה מאוד רעה. לא יודע אם אתם זוכרים, אבל פעם כשדיברו עוד עברית תקנית, אז כינו אדם שעשה עסקה לא מוצלחת. זאת אומרת שהוא שילם יותר ממה שהוא קיבל, אז איך היו קוראים לו? שהוא מכר את הבכורה בנזיד עדשים. זה היה הביטוי, נכון? אז קודם כל צריך לדעת שזכות הבכורה לראשון שמכר את הבכורה בנזיד עדשים שמורה לעשיו, מכאן אגב זה לקוח. מכאן זה לקוח, זה הביטוי, זה מקורו של הביטוי. מכר את הבכורה בנזיד עדשים. עכשיו, כשמישהו עושה עסקה כזאת, כאילו הוא עכשיו רעב ומתאים לו עכשיו לעשות את זה, אבל אחרי זה הוא שוקל ואומר, וואו, אבל אולי לא עשיתי פה עסקה מי יודע מה טובה. אז איך הוא ינחם את עצמו? שהוא בז לבכורה, הוא מזלזל בה ואומר, זה לא דבר חשוב. זה לא דבר חשוב. מה שחשוב לי עוד פעם זה להדגיש כאן, שעשיו מחר הוא יכל לסרב לעסקה ולהגיד, אתה יודע מה, אני אלך להכין לעצמי אוכל. הוא לא סרב. הוא הסכים, הייתה פה מכירת הבכורה, הייתה פה שבועה, הוא נשבע לבכורה והוא בז לבכורה. עכשיו צריך להבין, כל הדברים שדיברנו זה ברובד הפשט, ברבדים הפנימיים של... ברבדים הפנימיים כתובים פה דברים הרבה יותר גדולים, אני רק אזכיר אותם עכשיו, בהמשך נצטרך להרחיב עליהם, כשנדבר על המושגים שנקראים אמת ושקר. אז כמה עקרונות יסוד שנמצאות בתורת הקבלה? כשנולדו התאומים יעקב ועשיו, אז כתוב שעשיו יצא ראשון, אבל התורה מתארת שם דבר שכדאי לשים לב אליו, בדרך כלל מדלגים עליו, כדאי לשים לב אליו. כתוב כך, ותנסו להפעיל את הדמיון. ויצא הראשון אדמוני, כולו כעדרת שיער, כולו כעדרת שיער. מה זה אומר? זה אומר שהוא נולד תינוק, בייבי, שעיר, כולו. מכף רגלו ועד קודקודו, כיסתה אותו פלומת שיער אדומה, הוא היה ג'ינג'י. והתורה מדגישה את זה, בהמשך תבינו למה. הוא היה אדמוני, מכף רגלו ועד קודקודו, והוא היה מכוסה בשיער. ואחרי כן יצא אחים, אגב, ולכן, וכתוב שם, עוד פעם, ויצא הראשון אדמוני כולו כעדרת שיער, ויקראו את שמו עשיו. ואחרי כן יצא אחיו ידו חסד בעקב עשיו, ויקראו את שמו יעקב. אז אנחנו מבינים את הנימוק למה קראו לי יעקב יעקב, כי הוא אוחז בעקבו של עשיו. אבל זה אומר שגם שקראנו קודם לכן, ויצא הראשון אדמוני כולו כעדרת שיער, ויקראו את שמו עשיו, יש קשר בין השם לבין העובדה שהוא יצא כולו כעדרת שיער. מה הקשר? מה פירוש המילה עשיו? מלשון עשייה, מלשון עשוי. דן. קראו לו דן. כלומר, הוא מוכן. בדרך כלל, תינוקות לא נולדים שעירים. גם אם הם יהיו שעירים יותר מאוחר במהלך ימי חייהם, כשהם קטנים, הם עדיין חלקים. נעדרי שיער. הוא יצא מוכן, לכן קראו לו עשיו. יותר מזה. וכאן אני מגיע לנקודות הפנימיות של הקבלה. בהמשך אנחנו נראה, בהמשך, נגיע לזה עוד מעט, שכשנכנסו יעקב ועשיו הרבה יותר מאוחר ליצחק, ויצחק נכנס אליו בנו יעקב, כשהוא חושב שמדובר בעשיו. אז הוא שואל אותו, מי אתה? אז הוא אומר לו שהוא עשיו. ואז הוא אומר לו, גשנה והמושכה, האתה הוא בני עשיו אם לא, כי עשיו הוא איש צעיר, נכון? והוא ממשש אותו, כלומר הוא חשד בו. מה הוא אז אמר? הוא אמר את המשפט הבא, הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו. שימו לב לדבר מעניין, שכוח העשייה של האדם, שעל שמו קרוי עשיו, נמצא בידיים. נכון? עם מה אנחנו עושים? בידיים. כוח העשייה נמצא בידיים. ולכן עשיו זה כוח העשייה. מהו הכוח של יעקב? הכל. מה זה כל? כל זה דיבור. מה זה דיבור? דיבור זה הלבוש של המחשבה. לכן יש פה שני דברים, את המחשבה ואת העשייה, שהם שתי התכונות האנושיות. אלא
שעשיו חזק בחלק של העשייה, ויעקב חזק בחלק של המחשבה והדיבור. במעמד הר סיני, כשהקדוש ברוך הוא הציע לנו את התורה, אמרנו, נעשה ונשמע. נשמע את הדיבור ונעשה את העשייה. עכשיו צריך לדעת שליצחק ולאברהם היו שני ילדים. חוץ מיצחק, היה לאברהם את ישמעאל. ישמעאל זה הנשמע. זה כוח השמיעה. כן, אני מדבר על המרכזים. כוח השמיעה. עשיו זה כוח העשייה. כשעם ישראל במעמד הר סיני אמר נעשה ונשמע, הוא מצרף עכשיו את שני הכוחות האלה, שהיו במקור אצל אברהם ואצל יצחק, אבל ישמעאל לקח אותם לכיוון לא נכון, ועשיו לקח אותם לכיוון לא נכון, והעניין של עם ישראל שלוקח את שני הכוחות האלה, את כוח העשייה של עשיו, את כוח השמיעה של ישמעאל, ומצרף אותם לקדושה. לעשות את הדבר הנכון, לשמוע את הדבר הנכון. אוקיי, זה בדרך אגב. עכשיו בואו נחזור לאופי של הילדים האלה. בקבלה מבואר שיש משמעות לצבעים. צבעים מבטאים רעיונות, מבטאים מושגים. צבע אדום הוא צבע מאוד חזק, מאוד בולט, מאוד צעקני, מאוד דורש התייחסות. זאת אומרת, הצבע הכי רע, הכי רועש שיש, צבע אדום, אדום זוהר כזה. ולכן בקבלה מבואר שצבע אדום מבטא בכל מקום את החומר ברמה המאוד מסיבית שלו. חומר זה אדום. האנטיתזה של חומר זה, האנטיתזה של אדום זה לבן, ולבן מבטא טוהר, פיוריטי, טוהר. ומה שקורה פה עכשיו זה שנולדים שני תינוקות. תינוקות בדרך כלל הם לא שעירים. שיער זה דבר שמכסה, הוא כיסוי. וכשהכיסוי הוא אדום, אז זה אומר שיש פה כיסוי של חומר. וזה משקף בפנימיות את עומק האידיאולוגיה של מה שטמון בפילוסופיה שביטאו שני הילדים האלה. על הפסוק, ויגדלו הנערים, ויהי עשיו איש יודע ציד, איש שדה, ויעקב איש תם יושב אוהלים, כתוב בקבלה שהפסוק הזה קשור לפסוק הראשון בתנ"ך. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. השמיים זה הממד הרוחני בבריאה, הארץ זה הממד הפיזי בבריאה, והבריאה כולה מורכבת משני החלקים האלה, חומר ורוח. קיים קונפליקט שיש לו השלכות בכל הרמות, עוד מעט נראה. בשאלה הגדולה בין חומר לרוח, מה המקום של כל אחד מהם? האם החומר הוא המטרה והרוח תפקידה לשרת אותו? או הפוך, הרוח הוא המרכז והחומר יש לו מקום כמשרת של הרוח. מסביב לעניין הזה הייתה המחלוקת של האידיאולוגיות או הפילוסופיות שבעצם היו עומק הקונפליקט בין יעקב לבין עשיו. עשיו הוא איש שדה, איש יודע ציד, איש שדה. הוא מתעסק בחומר, זה דבר שבשפה אחרת נקרא בשפה של חז"ל עם הארץ. מכירים את הביטוי עם הארץ? מה זה עם הארץ? אדם שמחובר לארץ, מחובר לאדמה, לא לשמיים, לא לחלק הרוחני. עם הארץ, אחד שמתעסק בחומר ומוצא בזה את מימוש היותו כאדם. לכן האידיאולוגיה של עשיו, החומר נמצא במרכז, לרוח יש מקום כמשרתת של החומר. יעקב מבטא בדיוק את הדבר ההפוך. הרוח היא המרכז, החומר כל עניינו עד כמה הוא משרת את הרוח. זה היה עומק הקונפליקט בין יעקב לבין עשיו. עכשיו זה בא לידי ביטוי בהתרוצצות שלהם כעוברים בבטן. זה בא לידי ביטוי כשהם גדלים והם מגלים את תכונות האופי השונות האלה, שאחד הוא אדם מעשי והשני הוא אדם עיוני. אבל למעשה באמת באמת זה הדבר שעומד מאחורי כל הבריאה. כי גם באדם, בכל אחד מאיתנו, יש את הקונפליקט הזה. לכל אחד מאיתנו יש גוף ונשמה. והשאלה הגדולה של כל אדם כשהוא מחפש את עצמו ורוצה להגדיר את הזהות שלו, עם מה הוא מזדהה? מה העיקר? האם העיקר זה החומר והרוח תפקידה להחיות את החומר ולשמש משרתת, שמאפשרת את קיומו של החומר, או הפוך? הרוח היא המרכז. מסביב לזה נמצאות בעצם כל הבעיות הפסיכולוגיות של האדם. שהרי החומר מושך אותו לכיוון אחד, הרוח מושכת אותו לכיוון אחד,
וזה יהיה תלוי במה הוא מחשיב יותר בשאלה איך הוא מעצב את אופיו. זו אותה מלחמה נצחית שבין החומר לבין הרוח. זו אותה מלחמה שנמצאת בפילוסופיה בכלל. בצורת החיים של בני אדם בעולם, לאורך ההיסטוריה. מהו המרכז, מה העיקר ומה התפל. מסביב לזה מתרחשת כל המחלוקת הזאת. עכשיו, אברהם אבינו, כמו שאמרנו, סבא של יעקב ועשיו, נקט עמדה מאוד ברורה בעניין של המציאות. הוא מגלה את השורש הרוחני של הבריאה, והוא אומר, זה המרכז, הבריאה היא תוצר של העניין הרוחני. יצחק הלך באותה דרך, למעשה, בעקדת יצחק, מה היה? הניסיון של העקדה היה בפשטות לאברהם, אבל גם יצחק היה שם, נכון? וכתוב, הילכו שניהם יחדיו, והוא הסכים לוותר על החומר לטובת הרוח. ועכשיו נולדים התאומים יעקב ועשיו. והשאלה, מה יקרה כאן? וכאן מסתבר שהייתה חלוקה בתוך, הרי נבין, ישמעאל הוא בנו של אברהם, אבל לא משרה. מהגר. יעקב ועשיו נולדו מאותו הריון, לאותו זוג הורים, כתאומים. וכאן בעצם היה הגרעין הקשה של המחלוקת בין חומר לרוח. עכשיו בואו נראה מה קורה. כשעשיו אומר, הנה אנוכי הולך למות, ולמה זה לי בכורה? עכשיו בעצם השאלה הגדולה של המאבק על הבכורה, של הלאום מלאום יימד, של המאבק על הבכורה, הוא בדיוק הנושא הזה. מהו הבכיר? מהו הדבר החשוב? הרוח או החומר? ועשיו גרס כך, ויעקב גרס כך. ועכשיו בא סיפור הנזית. הנזית, שימו לב, זה חומר. זה אדום. אמרנו, אדום מבטא את החומר ברמות המסיביות שלו. כשעשיו רואה את הנזיד והוא עייף, כלומר, יש לו איזה צורך פיזי לספק את הצרכים הפיזיים שלו, הוא אפילו לא מזהה מה זה. זה אדום, זה טעים, זה חם, מתאים לי, אני צריך את זה עכשיו. אומר לו יעקב, רגע, רגע, מה עם הבכורה? אומר לו, אני רוצה את זכויות הבכורה. הדין הזה ממש מתאים לפילוסופיה שלו. כי מבחינתו החומר זה העיקר, נכון? מה הוא נדרש לתת בתמורה? זכויות אבסטרקטיות של בכורה, ביג דיל. זה לא דברים שאפשר לאכול אותם. זה לא דברים ממשיים שטכנית אתה יכול להרגיש את הרווח הפיזי המיידי בהם. לכן מתאים לו למכור את הבכורה בנזיד עדשים, כי מבחינתו נזיד עדשים זה הרבה יותר חשוב. כשהוא אומר, הנה אנוכי הולך למות, ולמה זה לי בכורה? שאל ידידינו בצדק, למה הוא הולך למות? אז אמרנו שבפשטות הוא צייד, הוא יכול למות. אבל יש פה משהו הרבה יותר גדול מזה. ההבדל שבין חומר לרוח, זה שכל חומר מוגבל במקום ובזמן. והעובדה שחומר מוגבל בזמן, זה אומר שחומר הוא בן מוות. יש לו נקודת חידלון, הקיום שלו מגיע עד למקום מסוים ושם הוא מפסיק להיות. זה נקרא שהוא הולך למות. לעומת הרוח, שהיא לא מוגבלת בזמן. ולכן היא נצחית. לפי עשיו, לפי הפילוסופיה שלו, הדיל ממש מתאים לו. כי הוא חושב שהדבר המיידי, הטנג'בלי, הדבר הטנג'בל, דברים שאתה יכול ברגע זה לחוש אותם, הכאן והעכשיו של הרגע, יותר חשוב לו מאיזה אבסטרקטיות נצחית. לכן מתאים לו לעשות את זה. וזה נקרא שהוא מכר את הבכורה בנזיד עדשים. אחרי זה, הוא ניסה לשנות את זה, אבל מסביב לזה קרה הדבר הגדול הבא, שהוא הרקע לכל הנושא שעליו אני רוצה לדבר עליו, שזה אמת ושקר, שנבין. אנחנו בינתיים רק באוברוויו. טוב, הוא מכר את הבכורה, הוא נשבע למכורה, ואז בהמשכה של פרשת תולדות, כתוב הסיפור הדרמטי הבא, ששם על פניו נראית הבעיה שהצגתי בתחילת הדברים, שיעקב, איש האמת, האדם הרוחני, יושב האוהלים, מתגלה כשקרן, אבל בואו נקרא נכון. בואו נקרא נכון. מה היה שם? המשכה של פרשת תולדות לקראת סוף הפרשה, והיא כי זקן יצחק. עברו הרבה שנים מאז הסיפור של מכירת הבכורה. נזכור שיצחק אוהב את עשיו, הוא אהב את עשיו לאורך כל הדרך, מבחינתו הוא היה הילד הפבוריטי שלו. והיא כי זקן יצחק. ותיקן עיניו מראות, הוא לא יכול לראות. ויקרא את עשיו בנו הגדול, ויאמר אליו בני, ויאמר אליו הנני, ויאמר הננה זקנתי, לא ידעתי יום מותי. ויש לי מה להגיד לך לפני שאני הולך למות. אני רוצה לברך אותך. במילים אחרות הוא אומר לו, אני רוצה לתת לך את הצוואה שלי. לכן,
אתה בדרך כלל, לאורך כל ימי חיי, היית הספק של האוכל. אבל הפעם אני רוצה שתעשה משהו מיוחד, כי אני רוצה שתעשה לי, לך לצוד צייד במיוחד בשביל הארוחה הספציפית הזאת, כי אני אוכל, ובסוף הארוחה אני אברך אותך, את הברכה. זה מה שהוא אומר. הנה נזקנתי, לא ידעתי יום אותי, ואתה סנה כליך. כליך, תליך וקשתך, וצייר שדה וצודה לי צייד. ועשה לי מטעמים כאשר אהבתי, ואביה לי ואוכלה בעבור תברכך נפשי בטרם אמות. עכשיו, כאן התחילה הדרמה, וכדאי לשים אליו הפרטים. אני בטוח שהסיפור בגדול מוכר לכם. מה שחשוב פה זה אותם הדגשות שאתה יכול לקרוא את הפרשה הזאת שנה ושנתיים ועשר שנים ומאה שנה, ואם לא תשים לב לפרטים האלה לא תוכל לראות אותם. אז אני פה כדי להדגיש את הדברים שאנשים יכולים לקרוא המון פעמים ולא לשים לב אליהם. אוקיי, עשיו יוצא לצוד צייד להביא לאביו כמו שהוא ביקש ממנו. התורה מתארת, ורבקה שומעת, בדבר יצחק אל עשיו בנו. היא מודעת לכל מה שקורה. אתם יודעים, היא תמיד במטבח שומעת. תמיד. אוקיי, אז היא שומעת. ורבקה אמרה אל יעקב בנה לאמור. רבקה שומעת את הדברים והיא זו שיוזמת את זה. זה מאוד חשוב להדגיש. היא זאת שיוזמת את זה. היא מגיעה ליעקב ואומרת לו כך, הנה שמעתי את אביך מדבר אל עשיו אחיך לאמור, הביא לי צייד ועשה לי מטעמים ואוכלה ואברכך לפני השם לפני מותי. ואתה בני שמע בקולי. נזכור עוד פעם, היא היוזמת של כל העניין. ואתה בני שמע בקולי. לאשר אני מצווה אותך. זה ציווי. זאת אומרת, אתה צריך לעשות את זה כי אתה צריך לכבד את אורך, לכבד את אביך ואת אמך, ואני בתור אמא שלך מצווה אותך לעשות את הדבר הבא. לך נא אל הצאן, וקח לי משם שני גדיי עיזים טובים, ועשו אותם מטעמים לאביך כאשר אהב, והבאת לאביך ואכל, בעבור אשר יברכך לפני מותו. כלומר, אותה ברכה שיצחק רוצה לתת לעשיו, אתה צריך לקבל אותה. אבא שלך לא יכול לראות, נכון? תיכן עליו לראות. אז בוא, אתה תביא לי את אותם גדיי עיזים, אני אכין את המטעמים שאבא שלך אוהב, אני כבר מכילה לו ארוחות צהריים הרבה הרבה שנים, אני יודעת מה הוא אוהב. אתה תיכנס אליו כאילו שאתה עשיו ותקבל את הברכה. נזכור עוד פעם, היוזמה היא של רבקה. וכאן כמובן אפשר להוסיף על השאלה ששאלנו בהתחלה, זוכרים? על רבקה וגם על יצחק. מה זאת אומרת שיש לך בן פייבוריטי? עכשיו, כאילו יש פה איזה מצב שהיא רוצה להשיג את האינטרס שלה. היא אוהבת את יעקב. יצחק אוהב את עשיו, הוא הולך עכשיו לברך אותו, והיא רוצה שהברכה תגיע ליעקב. אז מה היא עושה? היא יוזמת פה רמאות שהיא תרמה את בעלה, את יצחק, באמצעות יעקב. בשלב זה ידע שיש את ה... אז צריך להבין, שנייה. צריך להבין שככה הדברים נראים בפשטות. אבל השאלה שאני רוצה לשאול, היא יוזמת את זה, נכון? מה יעקב יגיד על זה? אז לכאורה הוא ילד טוב ששומע לאבא ואימא, נכון? אז אימא ציוותה אותו, היא אומרת לו, אימא מצווה אותך, תעשה את זה, נכון? אבל לכאורה בפשטות הוא יכל לשאול אותה, רגע, גם אם לה נגיד יש איזה אינטרס, צריך להבין מה הוא, עוד מעט נסביר את זה. הוא היה צריך להגיד לה, תשמעי, אימא זה לא יפה. מה את רוצה שאני ארמה את אבא שלי? עכשיו, בעיקר אם הוא איש אמת, אז כמו שאמרנו, הוא לא יזם את זה, אבל הוא נדרש לשתף פעולה, והוא היה צריך לסרב. נכון, נכון, רגע. לא, יש את הבחורה ויש את הברכה. הוא קנה את הבחורה, עכשיו מדובר פה על הברכה. בהמשך תראו שהכל התחבר. אבל בינתיים, בפשטות, זה מה שהוא היה צריך לעשות. הוא לא עושה את זה. מה התגובה של יעקב? יעקב אומר לאמא שלו, תראי, יש פה בעיה. כשהוא אומר שיש בעיה, אז אתה חושב שהוא יעלה את הבעיה המוסרית. לא זאת הבעיה שלו. תראו מה הוא אומר. אחרי שהיא אומרת לו, תביא שני גדי עיזים מן הצאן, אני הכי מתאים לי להביך, ואתה תיכנס אליו ותקבל את הברכה. מה אומר ליעקב? ויאמר יעקב אל רבקה אמו, הן עשיו אחי איש שעיר ואנוכי איש חלק. אולי ימושני אבי והייתי בעיניו כמתעתע, והבאתי עלי קללה ולא ברכה. מה הוא אומר פה? הוא אומר פה ככה, תראי, אין לי בעיה לרמות את אבא. אני מפחד להתאפס רק. כלומר, אין לו בעיה מוסרית לשתף פעולה עם הרמאות המאורגנת הזאת, שאימא שלו והוא אמורים לרמות את יצחק. אבל הוא אומר לה, תראי, אני יכול להתאפס ואני רוצה להעלות בפנייך משהו שאולי לא חשבת עליו. נכון שאבא שלי לא יכול לראות, אבל הוא יכול למשש אותי.
ואחי הוא סעיר ואני חלק. אז אני אתפס, ובמקום ברכה אני אקבל כללה. זה הבעיה היחידה שיש לי לקרוב, אין לו בעיה מוסרית. והשאלה למה? יש פה עוד שאלה שצריך לשאול, למה רבקה עושה את זה בכלל? למה היא לא באה ישר ליצחק ואומר לו, תשמע, אתה טועה בבחור הזה, הוא מרמה אותך, בוא תיתן את הברכה למי שצריך לקבל אותה. למה היא לא אומרת את זה? למה היא צריכה ללכת ככה? אני אשיב על השאלות בהמשך. אני מעלה עכשיו נקודות למחשבה, כשראוי לשים לב, אני אשיב על הכל. יש פה פאזל מדהים, שכשאתה מעלה את כל הבעיות, אתה רואה שההבנה הפשטנית היא בלתי אפשרית, ואז כשיש את ההסבר, אתה פתאום רואה, וואו, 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 אז חכו, אנחנו בדרך לשם. טוב, אז זה מה שהוא אומר לה. אומרת לו רבקה, אל תדאג, גם על זה חשבתי. ואתה אומר לו, אמו, עליי קללתך בני, אל תפחד שיתפסו אותך ובמקום ברכה תקבל קללה, יהיה בסדר. והיא לא אומרת לו בשלב הזה איך יהיה בסדר, אבל תראו מה קורה. אחרי שהיא מרגיעה אותו, היא אומרת לו, ואתה אומר לו, אמו, עליי קללתך בני, אך שמע בקולי ולך כך לי. אני מצווה אותך, לך תעשה את זה. אז הוא הלך, וילך, ויקח, לוקח את שני גדי העיזים, ויבא לאמו, ותעש אמו מטעמים כאשר אהב אביו, ואז מה היא עושה? היא מכינה את המטעמים, הארוחה מוכנה, אבל עכשיו אנחנו הולכים להיכנס לקטע שבו הוא נכנס לאביו. ובאמת, איזו תשובה יש לה? מה היא מכינה כדי שלא יהיה מצב שאבא שלו יתפוס שהוא לא שעיר? אז תראו מה קורה. ותיקח רבקה את בגדי עשיו בנה הגדול החמודות אשר איתה בבית, ותלבש את יעקב בנה הקטן, ואת אורות גדיי העיזים, הרי היא בישלה את בשרם של גדיי העיזים. מה היא עשתה עם האור? הלבישה. על ידיו ועל חלקת צוואריו, שאם אבא שלו ימשש אותו, הוא יראה שהוא שעיר. הוא יחשוב שזה השיער שלו, וזה השיער של אורות גדיי העיזים שמולבשים עליו. במילים אחרות, כדאי לדעת שהמתחפש הראשון בהיסטוריה היה יעקב. ואמא שלו חיפשה אותו לעשיו. ותיתן את המטעמים ואת הלחם אשר עשת ביד יעקב בנה, וכאמור, השאלות עדיין פתוחות. למה ליעקב אין בעיה מוסרית לרמות את אבא שלו? למה רבקה לא הולכת להשיג את אותה מטרה על ידי חשיפת האמת? למה צריך לעשות פה רמאות? ומה עם השקר? הרי זה הנושא של השיעור שלנו. אמת ושקר. איך פה רבקה ויעקב, אחד מן האבות ואחת מן האימהות, בצורה ברורה, על פניו, זה אין דרך אחרת להסביר את זה, אלא מדובר פה בשקר גלוי. ואתם תראו עכשיו, אני בכוונה אדגיש את זה. תראו כמה פעמים יעקב שיקר כאן. הוא נכנס לאבא שלו. ויבא אל אביו, ויאמר אבי, ויאמר הנני, מי אתה בני? שימו לב שמהשאלה הזאת כבר מתברר שעולה חשד אצל יצחק. הוא שואל אותו, מי אתה? מי אתה בני? עכשיו, יש לו רק שני בנים. וכשהוא אומר, מי אתה בני, פירושו של דבר, אני לא בטוח שאתה עשיו, וממילא אתה יכול להיות רק אח שלו. זה מה שהוא שואל אותו. מי אתה בני? מה אומר לו יעקב? ויאמר יעקב אל אביו, אנוכי עשיו בכורך. שקר ברור. מאוד. הוא אומר לו, אנוכי עשיו בכורך, כשזה לא הוא. כמובן שאפשר להגיד שהוא אמר לו, אנוכי, פסיק, עשיו בכורך. אבל... זה נראה פה שהוא, אפילו אם כך, ברור לגמרי שהוא רצה ליצור אצלו רושם שהוא עשיו. ולכן על פניו זה נראה שקר מאוד ברור. אני חושבת שהתרמית פה היא של האמא. חכי. אנחנו נגיע בסוף, תגידי לי מה את חושבת. בפשטות זה נראה תרמית של האבא, של יצחק, של יעקב ושל רבקה. אבל ככה, אני בכוונה רוצה שעכשיו תחשבו שזה כך. תראו בהמשך מה יקרה. אוקיי. אז הוא אומר לו, מי אתה בני? ויאמר יעקב אל אביו, אנוכי עשה בכורך, עשיתי כאשר דיברת אליי. וגם זה שקר. שכאילו הוא הלך לצוד והוא עשה, קום נשבה ואוכלה מצדי בעבור תברכחני נפשך. ויצחק עדיין לא בטוח. ויאמר יצחק אל בנו, מה זה מיהרת למצוא בני? כלומר, פרק הזמן הוא מדי מהיר, מה קרה? איך הצלחת למצוא כל כך מהר ולעשות את המטעמים והכל? מה הוא אומר לו על זה? ויאמר כי יקרא השם אלוקיך לפניי, וגם זה שקר. כלומר, קדוש ברוך הוא, היה לי סייעתא דשמיא ומצאתי מהר את הטרף. אוקיי.
ויאמר יצחק אל יעקב, וכאן אנחנו רואים שהוא שואל אותו עוד פעם, זה כאילו פעם שלישית שהוא מנסה לברר אם זה באמת הוא. ויאמר יצחק אל יעקב, גשנה ועמושך בני, האתה זה בני עשיו אם לא. כלומר, הוא בפירוש חושד, אחרי כל מה שהוא אמר לו. אחרי שהוא אמר לו, אנוכי עשיו בחורך, אני הלכתי, אני הבאתי, יקרא לפניך השם אלוקי, עדיין עשיו יצחק לא בטוח, ואומר לו, אתה יודע מה? אני רוצה לבדוק שאתה לא משקר, בוא תתקרב אליי. וכתוב שהוא ניגש אליו, ויגש יעקב אל יעקב אחי, אל יצחק אביו, וימושהו. הוא אמר לו, בוא, אני רוצה לתת לך נשיקה, אבל בעצם הוא רצה למשש אותו, והוא ממשש אותו. ואז הוא מופתע ואומר, הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו. זאת אומרת, מתבאר פה מה העלה את חשדו, הקול של יעקב. כי גברים שעירים יש להם קול בס מאוד עמוק. עכשיו, גם אם אתה מתחפש לשעיר, אתה לא יכול לשנות לגמרי את הקול. וכשהוא שאל אותו, מי אתה? הוא אמר לו, אני עשיו, זה יצא לו בערך ככה, אני עשיו. אז זה נשמע לו חשוד, הקול לא נשמע מספיק בס כמו הקול של עשיו. אבל מה? הוא לא יכול לראות, הוא יכול למשש, הוא משש, ותראו מה היה. ולא הכירו, כי היו ידיו כידי עשיו אחיו שעירות, ויברכהו. זהו כנל. במילים אחרות, הטריק של רבקה עבד. היא חשבה על אפשרות כזאת, ומה שהיא הציעה כפתרון באמת עבד, כי הוא לא זיהה שזה לא הוא, למרות שהיה לו חשדות. אבל כמה פעמים יעקב שיקר כאן? בצורה ברורה מאוד. הוא חוזר אחרי שהוא ממשש אותו ושואל, ויאמר, אתה זה בני עשיו? נכון? בפעם הנוספת. ויאמר, אני. כן, זה אני. ויאמר, הגישה לי ואוכלה מצד בני למען תברכה נפשי, ויגש לו ויאכל ויבא לו יין ויש, ויאמר אליו יצחק אביו, גשנה ושקה לבני, ויגש וישק לו וירח את ריח בגדיו, ויברכהו. ויאמר, ריח בני כריח שדה שברכו השם, על כל אחד מהפסוקים האלה אפשר לדבר הרבה מאוד, אבל אני רוצה רגע, עשיתי את מה שרציתי, דיינו, להראות בתוך הפסוקים כמה פעמים יעקב משקר, ורבקה היא היוזמת של זה, והשאלה הגדולה כמובן, למה? ואיך זה מסתדר עם אמת ליעקב? יעקב הוא עמוד האמת. כדי להגדיל את כל הדבר הזה, בואו נגיע לפרשת השבוע שלנו. נעזור עכשיו את פרשת תולדות, נגיע לפרשת ויצא. שהרי אם אתם זוכרים מה שקרה בהמשך, זה שעשיו הגיע, ואבא שלו שואל אותו, מי אתה? מישהו פה כבר הגיע, ואכלתי כבר, וברכתי אותו, ואז הוא מזהה, הוא מגלה, שיעקב לקח לו את הברכות, והוא מאוד כועס עליו. כתוב בפסוק, ויסתום עשיו את יעקב על הברכה אשר ברכו אביו, ויאמר עשיו בליבו יקרבו עם הבל אביו, והרגה את יעקב אחי. הוא ממש שונא אותו, שנאת מוות, הוא רוצה להרוג אותו. ופשוט עוד פעם, כשקוראים את זה, הרבה מאוד אנשים מזדהים עם עשיו, מסכן, נכון? גם שם הוא ניצל את זה שהוא היה רעב ומכר לו את הבחורה ולקח את זה ממנו באינטריגה. וגם כאן באופן בולט הוא עשה פה מעשה לא פרי, הוא רימה את אבא שלו. ועשיו מסכן. אז עשיו מאוד, רואה את כל הדבר הזה, הוא מאוד נפגע. והוא שונא אותו. בסוף פרשת תולדות כתוב שרבקה אומרת ליעקב, תראה. הנה עשיו אחיך מתנחם לך להורגך. ואתה ברח לך, תברח מפניו אל לבן אחיך רנה עד אשר תשוב חמת אחיך. יצחק מצטרף, הוא מבין מה קרה שם בסוף, הוא גם כן שולח אותו ואומר לו, תשמע, אתה גם לא התחתנת, לך תתחתן, תיקח אחת מבנותיו של לבן אחי אמך, וכך יעקב יוצא, וזאת פרשת השבוע שלנו. עכשיו בואו נראה. ויצא יעקב מבאר שבע, וילך חרנה. אז אם אתם זוכרים, אני אתאר את זה בעל פה, הוא מגיע שם לחרן, והוא רואה שלושה עדרי צאן על הבאר, והוא שואל אותם, הידעתם את לבן בן נחור, ויאמרו ידענו, נכון? נעצר בדרך לפני שהוא הלך לחרן. אני מדלג על זה, נכון, הוא עד נעצר במקום, והיה שם את החלום של סולם יעקב, ועכשיו אני מדלג על, הוא כבר הגיע לשם, כן? ואז הוא שואל אותם, הידעתם את לבן בן נחור, ויאמרו ידענו, והנה רחל ביתו באה עם הצום. והנה רחל ביתו באה עם הצום, והוא בפעם הראשונה רואה את רחל. יעקב רואה את רחל, וזאת הייתה אהבה ממבט ראשון. איך שהוא ראה אותה, הוא ידע שזאת היא. ואגב, אותה הוא רצה כל הזמן. היא הייתה זו ש... אוקיי. עכשיו, הפסוק מתאר את המפגש בין יעקב לבין רחל. אני אקרא לכם את הפסוקים. זה פרשת השבוע, פרשת ויצא. עודנו מדבר עמם, עם הרועים,
ורחל באה עם הצאן אשר לאביה כי היא רואה היא. ויהי, כי ראה יעקב את רחל, בת לבן אחי אמו, ואת צאן לבן אחי אמו, ויגש יעקב ויגל את האבן מעל פי הבאר, וישק את צאן לבן אחי אמו. וישק יעקב לרחל, וישא את קולו ויבק. מאוד הוא התרגש. מאוד התרגש. ואז כתוב פה משפט שצריך להבין אותו. ויגד יעקב לרחל, כי אחי אביה הוא, וכי בן רבקה הוא, ותרוץ ותגד לאביה. ואני רוצה לחזור עוד פעם על המשפט הזה, כי המשפט הזה נושא בתוכו סתירה. ויגד יעקב לרחל, כי אחי אביה הוא, וכי בן רבקה הוא. החלק הראשון לא נכון. הוא לא אח של אבא שלה. הוא אומר לה, כי אחי אביה הוא, הוא לא אח של אבא שלה. ובעיקר כשכתוב בהמשך, וכי בן רבקה, רבקה היא אחות של לבן. הוא לא אח שלו, הוא אחיין שלו. אז למה כתוב, כי אחי אביה הוא? אז שוב, אפשר להגיד, כמו שהם אומרים אחד השני, אח שלי. נכון? הוא לא ממש מתכוון לזה, literally. הוא אומר, אני קרוב משפחה, אנחנו קרובי משפחה, נכון? אז הוא אומר את זה, כי אחי אביה הוא. אבל בתורה לא כתוב סתם דברים. ובאמת, למה הוא אומר את זה? אז כאן כתוב דבר מרתק. אקרא לכם קודם את רש"י. רש"י אומר כך, כי אחי אביהו, אז רש"י מפרש את הפשט, קרוב לאביה, כמו כי אנשים אחים אנחנו. מי אמר למי כי אנשים אחים אנחנו? זה מבחן במקרא. מי אמר למי? אברהם ללוט. לוט היה האחיין של אברהם, נכון? ואברהם אומר לו, אל נא תהי מריבה ביני וביניך, בין רואי ובין רואיך, כי האנשים אחים אנחנו. אומר רש"י, שכמו ששם הוא לא היה ממש אחי, הוא היה אחיין שלו, אז גם כאן. אז זה הפשט. אבל רש"י מוסיף. אבל לפני שנסביר את רש"י, אני רוצה לתאר לכם גמרא מאוד רומנטית. הגמרא מתארת, הגמרא נדרשת לשאלה הזאת, בדיוק לשאלה הזאת. הרי הוא יותר נכון לומר שהוא בן רבקה. למה הוא מקדים ואומר כי אחי אביה הוא וכי בן רבקה הוא? אז הגמרא הזאת נמצאת במסכת בבא בתרא, בדף קכ"ג, ואקרא לכם את לשון הגמרא. ויגד יעקב לרחל כי אחי אביה הוא וכי בן רבקה הוא. והלא בן אחות אביה היה. הוא היה בן של אחות של אביה. יעקב היה בן של אחות, דיינו רבקה, שהיא אחות של אבא של רחל. הם בני יהודים בעצם. אלא. ושימו לב מה כאן קורה. הגמרא אומרת שהדו-שיח שהיה ביניהם היה הרבה יותר ארוך. התורה מזכירה רק את הנקודות המרכזיות של מה שהיה. אבל הנה הפרוטוקול של כל השיחה. בשלב הראשון הוא עוד לא אמר לה כלום. הוא שאל אותה, אלה היו המילים הראשונות. כשהוא ראה אותה, המילים הראשונות שהוא אמר לה, הוא פשוט דילג על כל ההקדמות. ושאל אותה את השאלה הרומנטית הבאה. אקרא לכם את זה בלשון הגמרא. אמר לה, מין סבת לי? תארו לעצמכם, בחור פוגש בחורה בפעם הראשונה בחיים שלו, הוא שואל אותה, will you marry me? מין סבת לי, כלומר, האם תנשאי לי? זה מה שהוא שאל אותה. איך המשפט? מין סבת לי? נשאים זה לשאת, נישואים. האם תנשאי לי? will you marry me? ישר. התגובה שלה הייתה, of course. יא, לא. בשביל זה צריך ללמוד גמרא, אם אתה לומד רק את התורה, אתה לא יודע. אז תסתכל על זה, גמר, בבא בתרא דף קכ"ג עמוד א'. אוקיי, אז נקרא את זה שוב. אלא, אמר לה, מין שבת לי, האם תהיי מוכנה להינשא לי? תסכימי להינשא לי. אמרה לה, אין זה כן. כן. למה כן? את לא מכירה אותו בכלל. אני מכירה, שמעתי אליך. שמעתי עליך. כן, אני מוכנה. אבל אז היא אומרת לו, כן, אבל. קוראים את הכן אבל? אז גם היא אמרה לו, כן, אבל. שואל אותה, מה אבל? אז היא אומרת לו, תראה, זה יהיה בעיה. אתה שואל אותי, אני רוצה להתחתן איתך. אבל זה לא יהיה קל. אז שואל אותה, מה הבעיה? אז היא מסבירה לו. מי הוא? אבא רמאהו, ולא יחליט לי. אתה צריך לדעת שאתה לא רק מתחתן איתי. כשאדם מתחתן, זה עסקת חבילה, אתה מתחתן עם כל המשפחה. אז קודם כל תדע לך שאתה צריך להכיר את חמיך לעתיד. אז בוא אני אספר לך עליו, אתה לא מספיק מכיר אותו, קוראים לו לבן הארמי. אבא שלי הוא רמאי מדופלם.
והוא לא ייתן לך להתחתן איתי בקלות. אז הוא אומר לה, למה? אז היא מספרת לו. יקרא לכם את לשון הגמרא. אז היא אומרת לו ככה, מי הוא? אבל אבא רמה הוא, אבא שלי רמאי, ולא יחלק לי. אתה לא יכול עליו. הוא כזה רמאי, אתה לא תצא ממנו. לא יכולת עליו. אמר לה, מהי רמאותה? אז אומר לה, תראי, אני רוצה להתחתן איתך, את מסכימה, אנחנו נסתדר. את אומרת לי שהוא רמאי, בואי תספרי לי רגע, מה הרמאות שלו? אני לא פחות רמאי. אז היא אומרת לו, אמרה לי, אית לי אחתה, יש לי אחות, זה ארמית. אית לי אחתה, יש לי אחות, דקשישה מיני, שהיא קשישה ממני, כלומר היא מבוגרת ממני. מה זה, ארמית? כן. זה מאוד קרוב לערבית וגם לעברית. יש לי אחות קשישה ממני, כלומר מבוגרת ממני, ולא מין סבה לי מכמה, הוא לא ייתן שאני אתחתן לפניה. ולכן אתה רוצה להתחתן איתי, אנחנו קודם כל צריכים לחתן אותה. כי אם היא לא תתחתן, הוא לא ייתן לך לשאת אותי לפניה. אז היא אומרת לו, יש בעיה. אתה רוצה, אני מסכימה, אבל זה לא יהיה קל, ואתה לא יכול עליו, הוא כזה רמאי, אתה לא תצא ממנו. הוא ירמה אותך, אם הוא אומרת לו מראש. אמר לה יעקב, אחי ואני ברמאות. אם הוא רמאי, אני לא מפחד ממנו, אני אח שלו ברמאות, במילים אחרות. ואז הוא אמר לה, ואז הוא אמר לה ככה. בוא אני אגיד לך משהו. אני לא מפחד מרמאים. את יודעת למה אני פה עכשיו? את חושבת שסתם באתי לביקור קרובים, לא ראיתי את הקזן שלי הרבה זמן, או בכלל אף פעם לא, ובאתי לבקר אתכם? את יודעת למה אני כאן? אני בורח על החיים שלי. רוצים לרצוח אותי. את יודעת מי רוצה לרצוח אותי? אח שלי. את יודעת למה? כי רימיתי אותו ואת אבא שלי. אז אל תחשבי שמבחינתי זה אתגר נורא גדול, כזה צ'אלנג'. אני עובד עם רמאים כבר הרבה זמן, ואני רמאי מדופלם. אני אסתדר עם הרמאות. וזה המשמעות שהוא אומר לה בהתחלה, ויאמר יעקב לרחל, כי אחי אביה הוא. מסבירה הגמרא, אני אח שלו ברמאות. כי היא אומרת לו, אבא שלי רמאי ברמה כזאת שאתה לא יכול עליו, אף אחד לא יכול עליו. אז הוא אומר לה, אבל את לא מכירה אותי? אני גם רמאי. את יודעת מה עשיתי? רימיתי את יצחק, רימיתי את יעקב, את עשיו. אז אני באמת, זה לא, אני לא נורא מתרגש מרמאויות. עכשיו תקשיבו מה קרה. היא שואלת אותו שאלה. אקרא לכם קודם את לשון הגמרא. אמרה לי, ומישרי לי לצדיק לסגויה ברמאותה? תרגום לעברית. ומי שרי להו? שרי זה מותר. וכי מותר לצדיקים להלך בדרכי רמייה? ואני אסביר את הרקע, מה היא בעצם אומרת לו? היא אומרת לו, תראה, אתה זוכר ששאלת אותי אם אני מוכנה להתחתן איתך? ואני ללא היסוס אמרתי לך, כן, of course, מבחינתי. אתה יודע למה? בוא אני אגיד לך למה. כי יש לך reputation. אני קראתי את התנ"ך, הגעתי לספר מיכה וראיתי שכתוב שם, תיתן אמת ליעקב. כל אישה רוצה שבעלה יהיה איש אמת. לכן אמרתי לך שאני מוכנה להתחתן איתך. עכשיו אתה מספר לי, אז ככה חשבתי עליך. עכשיו אתה מספר לי שאתה רמאי. אז תן לי רגע לחשוב אם אני רוצה להתחתן עם רמאים. אם רימית את אבא שלך, רימית את אח שלך, אתה יכול גם רמות אותי. אני לא מוכנה. ואני אומר אותי, אם נסה עכשיו לחזור בה, אבל למעשה לא זאת הבעיה שלה. היא שואלת פה שאלה פילוסופית. שאלה עקרונית, מוסרית, אתית. מה היא שואלת אותו? וכי מותר לצדיקים לשקר? ומישר אליהו לצדיק למסגי ברמאותה, וכי מותר לצדיקים להלך בדרכי רמייה? מה משיב לה על זה יעקב? אומר לה יעקב, אם כן, מותר לצדיקים להלך בדרכי רמייה, אבל כדאי לשמוע עד הסוף. והוא מביא לפסוק בתנ"ך, שמופיע פעמיים בתנ"ך, בספר שמואל ב' ובספר תהילים. אם נבר תתעבר ואם עיקש תתפל. וכאן נמצא הלוז של כל מה שאנחנו דיברנו מתחילת הדברים. פה אני רוצה לדון בדיוק בשאלה, מתי ולמי מותר לשקר? בכל מקרה, זה היה השיעור, תבינו, תראו איזה פגישות ברמה היה לה
לאחים, להורים שלנו, לאבות. הדיון הוא דיון פילוסופי מאוד עמוק. ואלה, זה היה הנושא של הפגישה הראשונה, בין יעקב לבין רחל. עד כמה היא הייתה? לא יודע, מה זה חשוב? עכשיו אנחנו דנים בשאלה פילוסופית שהיא שואלת אותו. האם יש היתר לאנשים צדיקים? כי הרי הוא איש אמת, ואנחנו נראה עוד מעט, ותראו עוד מעט לאן הדברים הולכים. היא אומרת לו, מותר לאיש אמת לשקר. אז הוא אומר לה, כן. ועכשיו בואו תראו את העניין. יעקב הוא איש אמת. ואני רוצה עכשיו לתת פה את ההסבר שיסביר את כל השאלות ששאלנו מההתחלה, מההתחלה. אני באופן אישי מאוד אוהב פילוסופיה. כמובן יהודית, אבל לא רק. את חטאיי אני מזכיר היום, הקדשתי הרבה מאוד זמן לקריאת ספרים, ואחד מהתחומים שבשלבים מסוימים בחיים אצלי מאוד עניינו אותי זה ספרי פילוסופיה. של כולם, של כולם. אגב, אני יכול רק לסכם את מה שאני חושב. אנשים לא יודעים, לאנשים אין מושג כמה עומק של חוכמה יש ביהדות. רוב האנשים שהם כבר יודעי ספר ולמדו, לומדים דברים מאוד מאוד מלמעלה. אני יכול להצהיר את ההצהרה הבאה. אין שום דבר חוכמה שנמצא בספרות העולמית של אומות העולם בפילוסופיה, שלא נמצא בצורה הרבה יותר עמוקה בתורה. אין דבר כזה. עכשיו, בשביל זה צריך להכיר את ספרי הפילוסופיה של הגויים, וצריך להכיר את התורה ולראות את הדברים. אז אני אומר את זה כי אני רוצה לומר לכם משהו. יצא לי פעם לקרוא על תיאוריות פילוסופיות שונות, של לא יהודים. ואחת הבעיות הגדולות בפילוסופיה זה שפילוסופיה זה תחום שאין עליו הסכמה. כל אחד, ואני לא מדבר על אנשים סתמים, אנשים שיש להם כישורים אינטלקטואליים, הם אנשים חכמים. כתוב, חוכמה בגויים תאמין. תורה בגויים אל תאמין. תורה אין להם, אבל חוכמה יש להם. ויש הבדל אגב בין תורה לבין חוכמה. חוכמה זה חוכמת אדם. תורה זה חוכמת האלוקים. אז מי שקיבל את חוכמת האלוקים, יש לו את זה, וזה רק אנחנו. להם, אבל יש חוכמה, ולא כדאי ולא צריך לזלזל בחוכמתם. יש חוכמה בגויים. עכשיו, יש תחום שנקרא פילוסופיה, שהוא למעשה התחום הכי מהותי מבין כל הענפים במדע, כי הוא עוסק בשאלה של מהות הקיום, של מה המשמעות של הדברים, מה המשמעות של החיים, מה המשמעות של הבריאה, מה המשמעות של החיים של הפרט בתוך המערכת. פירוש המילה חוכמה, פירוש המילה פילוסופיה, זה בקשת החוכמה. והשאלה הכי סיגניפיקנטית לכל אדם בר דעת, זה שאלת משמעות הקיום. זאת השאלה. ומסביב לזה נכתבו כל הפילוסופיות, כל התיאוריות הפילוסופיות, בדיוק עוסקות בשאלה הזאת. אבל מי שלומד קצת פילוסופיה רואה שאין שום הסכמה בין הפילוסופים. כל פילוסוף והפילוסופיה שלו, והתיאוריה שלו. אין הסכמות. והם אומרים דברים חכמים, אבל הם אומרים דברים בעלי ערך, בעלי טעם, אבל הם לא מסכימים אחד עם השני. והבעיה היא כזאת, שכל אחד מהם מזהה נקודה מסוימת, שהיא נכונה, אבל הוא לא יודע איך לשלב אותה עם כל הדברים האחרים, ואז הוא לוקח משהו מסוים, הוא הולך עליו ואומר, זה העיקר, כאשר הוא לא יודע לענות על השאלה של סדרי עדיפויות, כאשר הערך הזה שהוא מאמין בו מתנגש עם ערכים אחרים. זה הבעיה הגדולה, ולכן פילוסופים חולקים אחד על השני. כי גם אם כל אחד מהם לוקח נקודת אמת, נקודה נכונה מסוימת, אבל אם הוא לא יודע לקבוע בוודאות ברמת סדרי עדיפויות שזה עדיף על זה במקרה של התנגשות ערכים, אז יש פה בסיס לגיטימי למחלוקת ולאי הסכמה. אז באחת מהתיאוריות הפילוסופיות, היה פילוסוף שמבין כל הערכים החיוביים שאתם יכולים לחשוב עליהם, החליט שרירותית, כי הוא האמין בזה וככה הייתה לו הרגשה, שהערך הכי חשוב בעולם זה הערך שנקרא אמת. עכשיו זה נכון, זה יפה, אמת, אמת. והוא החליט, ומאז שהוא החליט, ככה הוא חי, שהוא לעולם לא יוציא דבר שקר מפיו.
תמיד הוא יגיד רק את האמת ויעשה רק את האמת לפי איך שהוא מזהה את האמת. ואז ניסו להתקיל אותו ברמה של דיון תיאורטי פילוסופי, ושאלו אותו שאלות מאוד מביכות, והראו לו שללכת על הערך הזה בעיניים עיוורות זה בעיה, זה בעצם לא ריאלי. ואז הציבו בפניו את הבעיה הבאה. אתה איש אמת, נכון? אתה אומר שאני אתה איש אמת, אתה לא מוציא שקר מפיך. מה תעשה בסיטואציה הבאה? ואז הם שאלו אותו את השאלה הבאה. תאר לעצמך שאדם מאוד קרוב אליך, שאתה מאוד אוהב אותו, ואתה יודע שהוא בן אדם טוב. אח שלך נגיד. שאתה ממש ביחסים טובים איתו, ואתה מאוד אוהב אותו, ואתה יודע שהוא בן אדם הגון. יום אחד אתה רואה אותו רץ ברחוב, בריצה, ריצת אמוק, מבוהל כולו, רץ כל עוד נפשו בו. כשאתה מנסה להבין מה קורה, אתה רואה במרחק של 30 מטר ממנו, איזה אדם שנראה איש מאפיה, פושע, עם סכין ביד, רץ אחריו בכל הכוח. וזה מאוד ברור שהוא נראה שהוא רוצה להגיע אליו ולהרוג אותו. עכשיו, אתה רואה את הדברים מרחוק, ואתה לא ממש יכול לעזור, ואחיך רץ, הוא עובר לידך, אין לו זמן לדבר איתך בכלל, הוא רץ כי מאחוריו עומד רוצח שרוצה להרוג אותו. עכשיו, הם נמצאים במין עיכול דרך, והוא מגיע למקום שבו הוא מגיע לעיכול, ומאחורי העיכול יש צומת T. ויש אפשרות ללכת ימינה או שמאלה. והוא מגיע לצומת ולא יודע מה לעשות, ובסוף הוא מחליט ללכת או ימינה או שמאלה. עכשיו, הרודף שרודף אחריו לא רואה את עיכול הדרך, והוא מגיע, ואתה נמצא שם בצומת, והוא שואל אותך. לאן הוא הלך? לאן הוא רץ? ימינה או שמאלה? מה תגיד? אבל הוא איש אמת. הוא לא יוציא שקר מביו. הוא לא יכול לשקר לו. אם הוא ישקר לו, אז הוא הורס לעצמו את כל התיאוריה. נכון? אז למעשה מה הוא יעשה? הוא יגיד את האמת. עכשיו, המצב הוא שאח שלו נמצא באפיסת כוחות, ואם הוא יגיד לו את האמת, הוא בוודאות יגיע אליו ויהרוג אותו, כאשר הוא חף מפשע. מה הוא יעשה? אם הוא יגיד את האמת, הוא יגרום לרצח. אם הוא ינסה למנוע את הרצח, הוא יצטרך לשקר. מה עושים ואיך יודעים? הוא משקר. פיקוח נפש. זאת לא שאלה שאני רוצה לפתרונות, אני רק מציב פה את הבעיה. מה תעשה במקרה כזה? אתה צריך שיהיה לך כללים שעוסקים לא במקרים פשוטים, אלא בסדרי עדיפויות. ואין לך. מה תעשה? אז צריך לדעת ככה, שאם האדם יהיה יתעקש שהוא איש אמת, והוא לא מוכן להוציא שקר מפיו, והוא יגיד את האמת, וכתוצאה מזה יבוא הרוצח וירצח אדם חף מפשע, הוא שותף לרצח. הוא שותף לרצח. ולא רק זה, בפועל הוא יצר פה מצב של שקר. כלומר, האמת שלו שרתה שקר. שרתה שקר. ולכן בעצם הוא שיקר. הוא לא אמר דבר שקר, אבל דברי האמת שלו הגישו כהרמה להנחתה את האפשרות לעשות דבר שקר, כי לרצוח אדם חף מפשע אין לך דבר הפוך מן האמת יותר מזה. ואת זה גילה יעקב לרחל. על זה הם דיברו. על זה הם דיברו. אמר לה יעקב לרחל, אני לא מפחד מאבא שלך. אם הוא רמאי, אני ארמה אותו. רק מכיוון שהוא רמאי, אני ארמה אותו. כי רימיתי גם את אח שלי. אז היא שאלה אותו, וכי מותר לאנשי אמת, לצדיקים, שאומרים אמת, שהם חיים חיי אמת, מותר להם לשקר? אז הוא אמר לה כן. לא רק שמותר, צריך מצווה לשקר. למה? מכיוון שכשאתה שואל ומודד את הערך, אתה צריך למדוד אותו לפי השורה התחתונה שלו. אתה יכול להיות צודק, אתם מכירים את ההבדל בין להיות צודק ללהיות חכם? אל תהיה צודק, תהיה חכם. איזה הוא חכם? הרואה את הנולד. ואם אתה עכשיו כאילו בסדר, אבל הדברים הבסדרים שלך מובילים לדבר לא בסדר, אז אתה לא חכם כי לא ראית את הנולד, והאמת שלך שירתה את השקר. לכן הוא אמר לכך, עשיו אחי הוא שקרן. עכשיו נחזור לתחילת הפרשה מההתחלה. למה אבא שלי אהב אותו? כי ציד בפיו. כלומר,
עשיו אחי רכש את אמונו של אבא שלי בשקר. הוא שיקר לו. הוא התחזה למה שהוא לא. ואז אבא שלי רצה, חשב שהוא היורש. אברהם, יצחק, עשיו. אבל זאת הייתה תרמית של עשיו. באה רבקה ואומרת ליעקב, אסור שהברכה תלך לעשיו, היא צריכה להגיע אליך. לא הייתה לו בעיה מוסרית עם זה. לא, כי זה נכון. זה נכון, הרי אם הברכה תגיע לעשיו, אין לך שקר גדול מזה. והואיל והוא איש אמת, אין לו בעיה ליצור מצב. וזה מה שהיא שאלה אותו, רחל. הוא אמר לה, כן. אם עיקש תטפל, כלומר, אם אדם שהולך בדרכי רמייה, הדרך לנטרל אותו זה ברמייה, למה? אני אגיד לכם למה. כי אם אתה איש אמת, ואתה את האמת מספק לאדם שקרן, מה הוא יעשה עם האמת שלך? הוא ישקר. אז האמת שלך תשרת שקר. עכשיו, אם אתה חכם הרואה את הנולד, אז אתה יכול לסדר את זה. שקר לו. הוא הרי לא יחשוב שאתה שקרן, כי הוא חושב שאתה איש אמת. אז הוא ייקח עכשיו את הדברים, את האינפורמציה שנתת לו, ויהפוך אותו וינסה להציג שקר. אבל אם נתת לו שקר, אז מה יקרה פה? יקרה פה מינוס, מינוס שווה פלוס. נכון? אם אתה תתן לו שקר, הוא יחשב שמדובר באמת, הוא ינסה להשיג דרך זה דבר לא נכון, אבל אם זה שקר, בסופו של דבר השורה התחתונה תהיה האמת. זה הפירוש אם עיקש תטפל. וכך בעצם מגלה יעקב את הפתרון של הדילמה שאנחנו נמצאים בה. האמת היא ערך מדהים. אגב, צריך להגדיר אותה. מה זה אמת? יש איזו ממרה מאוד מטופשת. כל אחד והאמת שלו. אין דבר יותר אידיוטי מזה, ואני רק אסביר בכמה מילים למה. צריך להגדיר מה פירוש אמת. מה פירוש אמת? אז יש לי הצעה שאני לא חושב שאפשר לסרב לה. בואו אגדיר, מה זה אמת? אמת זה מצב של תיאור המציאות. תיאור המציאות. אני אמחיש את זה. נגיד שיש פה כיסא. לא נגיד, יש פה כיסא, נכון? עכשיו, הכיסא זה דבר שהוא קיים. עכשיו, יש אותי. אני עכשיו מנסה לתפוס ולהבין מה יש כאן. עכשיו, אני מסתכל, בודק את הדבר הזה מכל צדדיו, ושולל כל אפשרות אחרת ואומר, יש פה כיסא. זאת אומרת, שיש התאמה בין הדבר לאיך אני תופס את הדבר. והשורש של המילה התאמה זה אותיות תף מם א', טעם. זה בדיוק בסדר הפוך של האותיות של המילה אמת. כלומר, כאשר קיימת התאמה בין הדבר לאיך אני תופס את הדבר, זאת אמת. אמת זה זיהוי נכון של המציאות האובייקטיבית, שהיא קיימת כשלעצמה מחוץ לי. אני אחדד את זה קצת יותר. נניח שאני מנסה עכשיו להבין מה זה. יש פה כיסא ואני מנסה להבין מה זה, ואני בוחן את זה לפי מיטב הכלים שעומדים לרשותי. אני בוחן את זה, בוחן את זה, בוחן את זה, ובסוף מגיע למסקנה שיש פה מלפפון חמוץ. וכשאני אומר מלפפון חמוץ, אני מתכוון למלפפון חמוץ, שכששמים אותו בפיתה מרגישים חמוץ. כלומר, אני לא מתכוון לזה שבאיזו שפה פורטו אינדונזית, באיזשהו מקום בעולם, קוראים לכיסא במקום צ'אר או כיסא מלפפון חמוץ. לא לזה אני מתכוון. אני מתכוון לומר שפשוט יש פה חוסר התאמה ברור, בעליל, בין הדבר לבין איך אני תופס אותו. דברים כאלה יכולים לקרות, והם קורים להרבה אנשים, כמעט כל הזמן. כשהם רואים דברים, הם מתרגמים אותם, ואחרי זה מתברר שזה בכלל משהו אחר. עכשיו, מה קורה במצב כזה? יש חוסר התאמה בין הדבר לבין איך אני תופס את הדבר. חוסר התאמה, נכון? שימו לב לדבר מאוד מעניין. תמיד במקרה של חוסר התאמה כזה, איפה השגיאה? איפה הטעות? לעולם לא בדבר, אלא אצלי, כאשר אני תופס את הדבר לא נכון. הדבר של עצמו הוא האמת. אני לא מזהה אותה. או אני מזהה אותה לא נכון, דיין הוא לא מזהה אותה. זה נקרא שקר. זה נקרא שקר. ולכן, אמת זה המציאות כמו שהיא, לא כמו שאני תופס אותה. כי לפעמים אני תופס את המציאות באופן חלקי. לא לפעמים, תמיד. תמיד. הרי כשאנחנו רואים דברים, אנחנו רואים דברים כמו שאנחנו רוצים לראות אותם.
אנחנו לא רואים אותם אותו דבר. משל מה הדבר דומה? שיש לי מציאות ברורה. נגיד יש איזה פנס שמאיר ויש לו אור צהוב. עכשיו, אם אני מסתכל על זה בצורה נכונה, אני אראה אור צהוב. מה קורה אם אני לובש משקפי שמש ורודות או כחולות? מה יקרה? אני אראה כחול או צהוב, תלוי לפי המשקפיים, נכון? כי מה כאן קורה? יש פה פער בין הדבר לבין איך הדבר מגיע אליי. הדבר, כשהדבר מגיע אליי עם פילטר, הפילטר מעוות לי את האופן שאני רואה את הדבר. כלומר, הדבר כשלעצמו הוא האמת. הליקוי הוא תמיד אצלי. עכשיו צריך להבין, משקפיים זה לא רק זה. משקפיים זה תכונות נפש. אתם מכירים את ההבדל שבין הפסימי לבין האופטימי? שניהם רואים כוס יין חצי מלאה. האופטימי רואה חצי כוס מלאה, זה מה שהוא רואה. הפסימי רואה חצי כוס ריקה. עכשיו שניהם צודקים. כי זה נכון, רק בשני המקרים מדובר בתיאור חלקי. למה אני מתמקד בחצי הכוס המלאה? מכיוון שאני מלא. למה אני אתמקד בחצי הכוס הריקה? כי אני ריק. כלומר, תכונות הנפש שלי, זה נקרא בפסיכולוגיה פרויקציה. פרויקשן. אני מקרין או משליך מתוכי אל המציאות, ואני רואה את המציאות כמו שמתאים לי לראות אותה. אני תמיד אומר את זה בשיעורים, בהרצאות, כשיש לי קבוצה נכבדה כמו שיש כאן. מקווה שפה זה לא ככה, כנראה זה כן ככה בכל זאת. אני יכול להגיד את אותם דברים. כל אחד ישמע את מה שהוא רוצה לשמוע. כל אחד ישמע את מה שהוא רוצה לשמוע. אני זוכר שפעם אמר לי את זה, מרצה ותיק מאוד, הוא מדבר בעיקר על שלום בית וזוגיות, והוא נותן הרצאות לקבוצות של אנשים נשואים, שיושבים שם גם הבעל וגם האישה. ותמיד בסוף ההרצאה, האישה אומרת לבעל, שמעת מה שהוא אמר? והבעל אומר לה, שמעת מה שהוא אמר? וכל אחד שמע מה שמתאים לה לשמוע. וזה ככה. וזה ככה, אנחנו צריכים להבין. אנחנו נגועים, יש לנו נגיעות. אנחנו רואים דברים כמו שאנחנו רוצים לראות אותם. ובעצם נוצר פה מצב שאנחנו לא רואים את האמת כמו שהיא. לכן, אני יכול לחשוב שאני איש אמת, אבל אני רואה את האמת כמו שמתאים לי לראות אותה. וזה בעצם, או זהו, זה השאלה, האם אני יכול להגיע אל האמת כמו שהיא? אז קודם כל כן, אבל איך? אני חייב לדעת שההסתכלות הפשוטה שלי על הדברים נגועה. כדי לברר שאני רואה את האמת, אני צריך לסלק את הנגיעות. וזה לא דבר פשוט. זאת עבודה על האישיות, זאת עבודה על המידות. אדם יכול להיות חכם, חוכמה היא בכלל לא ערובה להגעה לאמת. אדם חכם, ככל שהוא יהיה חכם יותר, אם תהיה לו נגיעה, הוא ייקח את החוכמה שלו וירתום אותה, הוא יכול לרתום אותה לשקרים הכי גדולים בעולם. הוא יסביר לך אותם באופן לוגי. כדי להגיע לאמת, לא מספיק שכל ישר. צריך לב נקי. ואדם שמודע לזה שיש לו נגיעות והוא עבד, וזאת עבודה לא פשוטה, לסלק את הנגיעות ולראות את הדברים לא מהאינטרס, לא מזווית האינטרס שלי. ועל זה אפשר. טוב. אני יכול להגיד דבר אחד, שמי שאומר אי אפשר, כנראה מעולם לא ניסה. אפשר. תראו, אני אגיד לכם משהו. קחי את זה נכון, אני לא מתכוון חלילה לפגוע, חלילה, ממש לא, אני רק רוצה לחדד את הדברים. פעם יצא לי לתת הרצאה על המושג שנקרא חסד, ולהסביר שחסד זה נתינה ללא קבלת תמורה, ללא ציפייה לתמורה. כשאני נותן על מנת לקבל, עכשיו זה לא משנה מה אני מקבל, אני יכול לקבל תשלומים, תמלוגים, או מחמאות, או מעמד, אני מקבל משהו, כן? כשאני נותן ואני מקבל מהנתינה שלי משהו, אני לא נותן טהור. עכשיו תלוי כמה אחוזים יש פה מבחינת הזה. יש אנשים שלא מוכנים לתת אלה אם כן הם יקבלו. אלה שמפחדים להיות פריירים. פרייר זה אחד שנותן ולא מקבל. בשלב מסוים הוא אומר, רגע, מה, אני כל הזמן פה נותן, לא מקבל שום דבר, לא מוכן יותר לתת. כלומר, אני מוכן לתת בתנאי שאני מקבל.
אדם שמוכן לתת בתנאי שהוא מקבל. זאת אומרת, שאם הוא יזהה שהוא לא מקבל, הוא יפסיק לתת. אז גם שהוא נותן, הוא לא נותן. הוא למעשה נוטל. הוא נוטל מתוחכם. הוא עושה פה ביזנס. אני מוכן לתת כדי לקבל. ולכן, הנתינה פה היא לא נתינה, פיור נתינה, היא לא נתינה טהורה. ולכן נתינה גמורה, וזה הרמת החסד הגבוהה ביותר, זה מה שנקרא מתן בסתר. שהנותן לא יודע מי קיבל ממנו, והמקבל לא יודע מי נתן לו, ולכן הנתינה פה היא 100%, לא מקבל ממנה כלום, לא כבוד, לא יוקרה, שום דבר. חסד שלנו. אז פעם דיברתי על זה, ומישהו אמר לי, אין דבר כזה. כל אחד מרוויח מזה משהו. אז אמרתי לו, תשמע, דבר בשם עצמך. תראה, בהחלט יכול להיות שאתה מעולם לא גילית או ביררת ולא הגעת למקום כזה. אבל זה לא אומר שאין, זה אומר שאתה לא יודע על זה. שאתה לא נמצא ברמות האלה. אבל זה לא אומר שאין. יש דבר כזה חסד גמור, גמור. ויש דבר שנקרא אמת אובייקטיבית. ויש דרך להגיע אליה בתנאי שאני אבין. איזה משקפיים אני צריך לסלק? איזה נגיעות אני צריך לסלק? כלומר, כדי להגיע לחקר האמת אני צריך לא להיות פילוסוף, גם, אבל אני צריך בעיקר להיות פסיכולוג. ולזהות את עיוותי הנפש שיכולים להיות אצלי, שיעבו את המכשולים, את האבסטיקלס, בדרך לראות את האמת. ולכן ביהדות צריך לדעת שאדם חכם, בכל מקצוע אחר בעולם, אדם חכם הוא נחשב למקצוען בתחום שלו. לא מחפשים ממנו שיהיה אדם הגון ואדם ישר. שני דברים. יש אנשים שיש להם מוח מבריק, IQ מדהים, יכולת ניתוח, אבל הם לא בני אדם. הם לא בני אדם, הם שחצנים, הם פוגעים בזולת. זה לא מעניין את אף אחד. מה אכפת לי? אכפת לי משהו. תהיה משתי, אני סוחר אותך כדי שתתן לי את השירות המקצועי. אם אתה יודע ואתה מקצוען בתחום הזה, לא מעניין אותי איך אתה מתייחס לאשתך או אם אתה מבזה את הבריאות. לא קשור אליי. ככה זה נמצא, ככה זה בעולם, בכל הדברים. ואגב, הרבה מאוד פעמים זה קשור. כי אדם שהוא מאוד מאוד מיוחד מבחינת ה-IQ שלו, הוא בדרך כלל שחצן. הוא צריך לעבוד על זה כדי לא להיות שחצן. כי כולם אומרים לו כמה הוא מיוחד מגיל אפס, מאז שהוא קטן. כולם אומרים לו, וואו, אתה מיוחד, יש לך שכל יותר מכולם. באופן טבעי הוא יהיה גאוותן. ביהדות, אדם שהוא, יש לו שכל מבריק. יש אנשים שיש להם זיכרון פנומנלי, הם קוראים ספרייה, הם קוראים פעם אחת את הספרים והם יודעים את כל הספרייה בעל פה. אז לכאורה אדם כזה הוא ידען עצום. אתם יודעים איך הוא נקרא ביהדות? הגמרא מכנה אותו בתואר מאוד לא מחמיא. אדם חכם מאוד, שהוא יודע המון, אבל הוא לא מתנהג כמו שהוא יודע, הוא מתנהג בצורה לא נכונה. הוא נקרא חמור נושא ספרים. קחו חמור, שימו עליו ספרייה, מלא ספרים. אתם יודעים כמה חוכמה יש על החמור הזה? מלא חוכמה, אבל הוא חמור. אבל הוא חמור. אדם חכם שיודע המון, אבל לא מתנהג בהתאם לידיעותיו, הוא חמור נושא ספרים. הוא לא דמות שהולכים ללמוד ממנו, כי אנחנו לא מחפשים את הידע. אנחנו מחפשים, אסור שתהיה סתירה בין מה שאתה יודע לאיך שאתה חי. אז אתה אדם גדול. וזה אומר שכישורים אינטלקטואליים זה בהחלט חשוב. חשוב מהם איכות אנושית, איכות אישית. ואדם שהוא נגוע במידותיו, ככל שהוא יותר נגוע במידותיו, העובדה שהוא חכם היא פשוט בושה. היא פשוט בושה. אתה יודע כל כך הרבה וככה אתה מתנהג? זה פשוט, זה עומד ביחס הפוך לגמרי לזה. ביהדות לפחות, כי מחפשים אמת. לא מחפשים ידע, מחפשים ידע מיושם. זה נקרא להיות בן אדם. זה לא, אתה אדם הוא לא, יש לי מחשב פה, אבל אני מתנהג כמו בהמה. אז לא, צריך שיהיה התאמה, שאם יש לך מחשב שחושב נכון, תעבוד עכשיו על המידות ותתאים אותם לאן שאתה יודע. אז יש דרך כזאת. במילים אחרות, בשורה התחתונה של כל הנושא שלפנינו, אמת ושקר זה לא סתם מושגים, זה מושגים שהכי חשוב, אחרי שביררת מים, להבין את סדרי העדיפויות. ולכן, יש מצב שהאמת המוחלטת מחייבת לשקר בנסיבות מסוימות כדי להגיע אל האמת. זה לא מה שאמרנו בהתחלה, השקר לבן, כי גם זה אולי בתוך המחלקה הזאת. כאן מדובר באשכרה שקר, אני הדגשתי בכוונה את מה שיעקב אמר. הוא שיקר בוודאות,
אגב, לא הסברתי, כי פשוט אין זמן עכשיו לזה, ללמה זה היה צריך להיות ככה? למה אי אפשר היה לידע את יצחק? למה רבקה לא יכלה לשבת איתו ולהגיד לו, בוא נדבר, ובוא אני אגלה לך, תשמע, הוא עובד עליך, הוא עובד עליך. אז יש סיבות מאוד עמוקות שהן קשורות לדברים שמדברים בקבלה. אז אני מדברת בהרצאה שלך היום, אנחנו באמת רוצים לתת מפה עם האימפרשן שיעקב לא רמאי. אז רגע, זה כן הסברנו, שיעקב הוא לא רמאי. למה יצחק, למה היה צריך לעבוד על יצחק, זה הדבר שאותו לא הסברתי עכשיו. אבל זה ייקח לי עכשיו הרבה זמן להסביר אותו, נסביר אותו אולי בהזדמנות אחרת. בכל מקרה, למה יעקב הוא איש אמת, זה דבר שהוסבר. ואם הוא לא מובן, אז רק חיסרון של המסביר, אבל אני הסברתי אותו. ההסבר הוא שאמת זה דבר שצריך בו להיות לא רק צודק, אלא חכם. וחכם זה שרואה את הנולד. ואדם שמספק אינפורמציית אמת לאיש שקר, שלוקח את אינפורמציית האמת ומשיג איתה שקרים, אז מי שסיפק לו את האינפורמציה עשה שקר ולא עשה אמת. הרואה את הנולד זה רואה לאן הדברים יכולים ללכת, והוא רוצה להשיג בסוף תוצאה של אמת, ולכן יהיה מותר ואפילו מחויב לשקר לשקרן כדי להשיג את תוצאת האמת בסופו של דבר. עכשיו, פטור בלא כלום אי אפשר, אז אני רק במילה אחת אתייחס בכל זאת ללמה יצחק, למרות שבמילה אחת זה לא יהיה מובן. יצחק היה חייב לא לדעת. לא לדעת. אתם יודעים מה? לקראת פורים הדברים יתבהרו יותר בעזרת השם, נעשה פה שיעור לפני פורים. פורים? שם אני אסביר. לפני פורים. אני רוצה להשלים את הנושא הזה. אני רק אענה ככה. זה דבר מאוד עמוק. עשיו הוא אבי אדום. בקבלה כתוב שלכל אומה ברקיעה יש שר שאחראי על האינטרסים של האומה, והוא הנציג שלה כלפי ריבונו של עולם. השר של עשיו, של אדום, של עמלק, עמלק היה נכדו של עשיו, הוא כוח שנקרא בקבלה הסיטרא אחרא. סיטרא אחרא זה הצד האחר, זה כוח הרע בבריאה. כוח השקר וכוח הרע בבריאה. הוא שטן, הוא יצר הרע, הוא מלאך המוות, זה אותו כוח, הוא נקרא הסיטרא אחרא. אותו הכוח, הכוח הזה, הוא הנחש הקדמוני, שהיה בגן העדן. והוא זה ששיקר לאדם וחווה, ופיתה אותם לעבור על דבר, על הציווי האלוקי ואכל ולאכול מעץ הדעת טוב ורע. כשהוא אמר להם, נכון שאלוקים אמר להם לא, אף כי אמר אלוהים לא תאכלו, אני אומר לכם כן לאכול. והוא סיפר להם, אתם יודעים למה אלוקים אמר לכם לא לאכול? כי הוא לא רוצה שתהיו חכמים כמו. ואיתם כאלוהים. וזה היה שקר. כי כשקדוש ברוך הוא אמר לאדם וחווה לא לאכול מעץ הדעת טוב ורע, הוא התכוון שזה לא טוב להם. בא הנחש ואמר להם, זה כן טוב לכם, והוא שיקר. והם אכלו, וכתוצאה מזה העולם כולו הלך למצב של שקר. והם עשרת הדורות שמאדם ועד נוח ומנוח ועד אברהם, השקר שולט בעולם מאז. זה בא לידי ביטוי בלידת התאומים יעקב ועשיו. כי אחת מהשאלות שכמובן אפשר לשאול, למה נולדו תאומים? למה שקדוש ברוך הוא לא יהיה? ייתן הריון לרבקה, ויהיה רק ילד אחד, יעקב, ולא יהיה עשיו, והם לא צריכו לריב על הבחורה. למה? התאומים יעקב ועשיו מבטאים את תמונת המצב של המאזן בין, בין אמת ושקר, חומר ורוח, בבריאה. ובני האדם הובילו את זה למצב שהשקר הוא ראשוני, והחומר הוא המרכז, ולכן עשיו נולד ראשון. אבל הוא נולד כדי להחזיר בסופו של דבר את האמת למקומה. וזה מה שקדוש ברוך הוא אמר לרבקה עוד בהיריון. ובסופו של דבר רב יעבוד צעיר. כלומר, זה היה צריך להיות בצורה כזאת שהוא ייוולד בכור, אבל הוא בסופו של דבר ימכור ויחזיר את הבכורה בחזרה למקומה. התהליך הזה יימשך עד אחרית הימים. לאורך כל התקופה הזאת השקר שולט. אבל האמת היא שהבכורה שייכת לאמת. רק בסוף, אחרי כל הגלגולים כולם, יבוא השקר ויגיש את האמת בחזרה לבעליה, ואז הדברים יחזרו, וזה הדבר שנקרא בקבלה התיקון, תיקון חטא אדם הראשון. שנייה. החטא היה הפיתוי לאכול מעץ הדעת טוב ורע. יש אנשים שבקיצור קוראים לעץ הזה עץ הדעת, וזו טעות. אין עץ שנקרא עץ הדעת. דעת לא צומחת על עצים. העץ נקרא עץ הדעת טוב ורע. והעץ הזה נראה אצל הרבה אנשים כעץ מאוד חיובי. נכון, אנשים שואלים, אז מה, אלוקים לא רוצה שאנשים יהיו חכמים? אז קודם כל בכלל משמעו ברא את העץ. וחוץ מזה, אם הם לא היו אוכלים, הם היו טיפשים, אז למה לא טוב שהם יאכלו? הנחש צדק. אז צריך לדעת שיש פה שגיאה נוראית.
יש לי סדרת הרצאות בנושא שנקרא חטא אדם הראשון, שנמצאת באתר של ערכים, אם תרצו, כדאי מאוד לראות אותה שם, שמסבירה את דבריו של הרמב״ם בעניין הזה, והוא אומר ככה, הדעת טוב ורע זאת הדעת הרעה. טוב ורע הכוונה היא שהדעת מבולבלת וכל טוב מעורבב עם רע וכל רע מעורבב עם טוב ולא רואים נכון, לא רואים ברור. וזה מה שקרה. ברגע שאדם אכל מעץ הדעת טוב ורע הוא בלבל וטשטש את האמת והדעת היא דעת נגועה שבכל טוב יש רע ואין דרך להגיע אל הדבר האמיתי. זה היה החטא של הנחש הקדמוני. כל התהליכים בהיסטוריה אמורים לתקן את זה ולהחזיר את הדברים למקום הנכון שבו יתברר שעץ הדעת טוב ורע וההצעה של הנחש והנחש בעצמו זה שקר. הכלל הוא שהדרך לעשות את זה זה על ידי סילוק הדעת. ולכן יצחק היה צריך לא לדעת שהוא מברך את יעקב. כי אם הוא היה יודע אז הסתרא אחרא לא הייתה נותנת שהדברים יקרו. זה היה חלק מהטריק של לרמות את הסתרא אחרא. ולכן אי אפשר היה לגלות ליצחק. והשקר חשב עד לרגע האחרון שהוא הולך לנצח. ועשיו יצא והיה בטוח, שיחקתי אותה, הנה, רימיתי את אבא שלי, אני הולך עכשיו להשיג, לקטוף את הפירות והשקר משתלם. ואז ברגע האחרון, האמת חזרה למקומה והוא מאוד כעס. הוא מאוד כעס. ולכן, אי אפשר היה לגלות ליצחק באופן מכוון. לכן רבקה לא מגלה ליצחק. כי רק בצורה כזאת אפשר יהיה לחלץ בחזרה את האמת ולהחזיר אותה מיד עושקיה, הנחש הקדמוני, הסתרא אחרא, כוח הרע בעולם. והדברים קשורים לפורים, למה? כי בפורים יש לנו מצווה מדהימה, מאוד יוצא דופן, חייב אדם להשתכר בפורים, לבסום בפוריה, עד דלא ידע, בין ארור המן לברוך מרדכי. כי העניין הוא סילוק הדעת, סילוק אותה דעת רעה של עץ הדעת טוב ורע, כדי להגיע לדעה הנכונה של יודע דעת עליון. ולכן כתוב בקבלה, אומר הארי, שיום הפורים קדושתו גדולה מיום הכיפורים. כי פורים כפורים, אז נכון? יש הרבה אותיות זהות חוץ מהאות הראשונה? האות הראשונה היא כף, כף היא כף הדמיון, נכון? אז יום הכיפורים שנחשב ליום הקדוש ביותר בשנה, הוא רק כמו יום הפורים. הוא כפורים, כך אומר הארי. ועל פניו זה נראה, וואו, מה, יום הכיפורים זה יום משעשע מאוד, נכון? זה יום של קלות ראש, של בדיחות, של שתייה. פורים, כיפורים זה יום מאוד רציני, יום שבו מטענים, מצמצמים את החומר. איך יותר קל להגיע למדרגות של קדושה? מתוך צמצום החומר או מתוך קידוש החומר? פורים. העבודה של פורים היא קידוש החומר, היא לקחת את כל החומר ולתת לו מדרגה של קדושה. לכן יום הפורים הוא קדושתו גבוהה יותר, כי להגיע למדרגות של קדושה מתוך צמצום החומר זה מדרגה. להגיע למדרגה של קדושה מתוך ביטול הדעת טוב ורע, שזה העניין שצריך אדם לשתות בפורים עד שהוא מסלק באופן מודע מדעת, אנחנו מוותרים על הדעת ההיא של עץ הדעת טוב ורע כדי להגיע לדעת עליון. אז אלה הדברים, ובפורים נדבר על זה יותר בהרחבה. תודה לכם על ההקשבה.